חברים, אנחנו נפתח את הדיון, בוקר טוב. בעוד כמה שעות תלמידי ישראל המבחנים לבגרות והאזרחות יתחילו את המבחן שלהם, אבל על פי הדיווחים האחרונים כבר קשה לדעת או לאמוד איך תראה בחינת הבגרות הבאה, השנה הבאה. בשבועות האחרונים אנחנו נחשפים כמעט מדי שבוע לפרסום חדש בעניין כוונותיו של משרד החינוך לגבי תלמידי ישראל. פעם אחת הפרסום הזה מדבר על שינוי דרמטי בסל התרבות שהולך לצנזר יצירות, להחליש את הוועדות המקצועיות ולחזק את הדרג הפוליטי. פעם אחרת אנחנו שומעים על הפסקת תקצוב של או הקפאת התקציב לארגוני יהדות פלורליסטים והעלאה של התקציב לארגוני יהדות אורתודוקסים הפועלים בבתי ספר ממלכתי, בחינוך הממלכתי. ובפעם אחרת אנחנו שומעים על שינויים דרמטיים בספר האזרחות, כאלה שנראה כאילו הם מתכוונים לשכתב גם נרטיבים היסטוריים וגם להציג פה מצג שווא של מה שקורה במדינת ישראל. המשותף לכל הפרסומים האלה הוא שכולם הוכחשו אחד אחרי השני על ידי שר החינוך. כלומר, אנחנו נמצאים בבעיה, ישנם פרסומים שמעוררים שיח ציבורי סוער סביב מה באמת קורה במערכת החינוך. הציבור רוצה לדעת מהם הנתונים, מה הפרטים, מה הולך לקרות בתוך ספרי הלימוד של הילדים שלנו. התלמידים רוצים לדעת מה הולכים ללמד אותם בשנה הקרובה, אבל אי אפשר לקבל נתונים. אני פניתי לשר החינוך בבקשה לקבל את כל הנתונים שעליהם, על הרפורמות המדוברות, הטיוטה לספר האזרחות, נתוני התקצוב, ועד עכשיו לא התקבלו הנתונים בוועדה, לכן גם זימנו אתכם לכאן, נציגי משרד החינוך ונציגי משרד האוצר, על מנת ולקבל תשובות. ואני אומר רק בפתח דברי כמה דגשים לדיון. אנחנו פה בוועדת השקיפות ומטרת הדיון היא לחשוף את הנתונים, לא לערוך דיון מהותי בסוגיות שעל השולחן, על אף שהדיון הזה הוא מאוד מעניין ואני גם פניתי לוועדת החינוך בדרישה לקיים אותו בהקדם, אבל כאן אנחנו נמצאים על מנת לחשוף מידע. כדי שהציבור יוכל לנהל דיון רציני על הסוגיה הזאת, אנחנו חייבים לראות את הנתונים, אנחנו חייבים להבין מה באמת קורה. אם מתוכננות רפורמות כל כך שנויות במחלוקת, כל כך דרמטיות, שהולכות להשפיע על מה שילמדו התלמידים בישראל, לא ייתכן שהם לא יוסגו לציבור כדי לייצר שיח ציבורי שאולי ממנו יסיק השר מסקנות כאלה ואחרות. וייתכן גם שאנחנו כולנו נסכים עם הכוונות של שר החינוך. יכול להיות שספר האזרחות הזה הוא ספר האזרחות הכי טוב שנכתב בישראל, אבל אם לא נראה את הטיוטה של הספר, ולא נגלה מה באמת כתוב בו, על מה התעוררו כל חילוקי הדעות, איך יכול להיות שחלק מהכותבים פרשו והסירו את חתימתם מהספר, איך יכול להיות שהוא עורר כל כך הרבה התנגדות על ידי אנשי המקצוע מתוך המשרד עד שפרטים ממנו הודלפו לתקשורת, וכידוע פקידים ועובדי מדינה וגם אנשים שאינם עובדי מדינה אך עובדים עם המדינה לא נוהגים לעשות דברים כאלה, זה לא מקובל, ואלא במצב שהוא באמת כל כך דרמטי וגם קריטי לעתידנו כחברה כאן, לא ראינו כל כך הרבה דוגמאות למצבים כאלה. נוצר פה מצב שהוא ממש מצב קיצון. התגובה גם של משרד החינוך הייתה, אני מוכרחה להגיד, תגובה ממש מפחידה. ללכת ולחפש את ההיסטוריה של העורך הלשוני יהודה יערי ולראות איזה סטטוס בפייסבוק שלו ולנסות להכפיש אותו ולהגיד שהוא בכלל לא לגיטימי, על אף שזה משרד החינוך שקיבל אותו לעבודה, אני בטוחה שנעשתה עליו בדיקת רקע לפני שהוא התקבל לעבודה. אנחנו כמובן הזמנו אותו לכאן והוא נתן לנו מסר מכתב שאנחנו נקרא בוועדה. זה דבר שלא אמור לעשות. אני גם אומר שמשרד החינוך הוציא מכתב שאני פניתי למשרד החינוך. במקום לקבל, פניתי למשרד החינוך לפני כמה ימים באופן אישי, במקום לקבל תשובה מהשר, אני גיליתי את התשובה בעקיפין דרך התקשורת. זאת אומרת, לא מדברים עם הכנסת, לא מעבירים מידע לנציגי ציבור, ואחר כך מנסים לעשות מניפולציות פוליטיות סביב הציבור הזה, כשמדובר במשרד שאחראי ואמון על הדאגה לכל תלמידי ישראל, חילונים, דתיים, חרדים, יהודים, ערבים, שמאלנים, ימנים, כולם. זה אמור להיות משרד ממלכתי שפועל מבלי להפלות ומבלי לדאוג לזרם אחד על חשבון הזרם השני, וחלילה מבלי לדחוף נרטיבים שקריים לתוך ילדי ישראל. אז אנחנו נפתח את הדיון כשאני ראשית פונה לנציגי משרד החינוך. אולי תצליחו להבהיר פה ולפתור את הסוגיות שהעליתי כבר מיד אחרי.
כי אני פשוט חייב לרוץ לדיון אחר. אנחנו יודעים שאתה נוטה לעבור בין הרבה מאוד דיונים, ונודה לך אם תוכל בכל זאת להישאר עמנו לכמה דקות נוספות. אני חושב שאני לא אצליח. אז בבקשה, אני אתן לך בבקשה בכמה משפטים, ואחר כך נבקש מהנציגי שר החינוך, יכול להיות שנפתרו לנו את כל הבעיות, וכבר לא יהיה בשביל מה לערוך דיון. אז זהו, אני, קודם כל, גברתי יושבת הראש, אני מאוד מודה לך, אני מודה לך על כינוס הדיון הזה, וגם על ההתחשבות בעובדה שישנה ועדה אחרת שנושא שלי עולה, ואני צריך להגיע אליה מיד. אני מאוד מוטרד ממשהו מאוד בסיסי בתחום השקיפות שקורה פה בתחום הזה. לכאורה, כל הנושא הזה של ספרים חדשים היה צריך להיות שקוף מתחילת הדרך ועד סוף הדרך, פתוח לציבור ולהערות הציבור בכל חוליה ובכל שלב. מסתבר שלאורך שנים נעשית עבודה והיא נעשית במחשכים מאחורי מסך אפל ועווה של בערות, ומאחורי המסך הזה נעשים כל מיני דברים, ואז כאשר מתפרסמות טענות או ביקורת על מה שקורה מאחורי המסך, משרד החינוך בא בטענות למי שפרסם, במקום להבין שהעולם חייב להיות הפוך, הכל צריך להיות שקוף ופתוח, וזה בכלל לא צריך לעשות מאחורי דלתיים סגורות, ובטח לא באפלה ובחשיכה, באים בטענות למי שפרסם, מי שהדליף, או מי שהביא לפרסום הדברים האלה. הדבר הזה מלמד על איזושהי אי הבנה בסיסית של איך הדברים צריכים להתנהל. עכשיו, אני בוודאי מיד ידברו פה אנשי משרד החינוך, אבל אני שמעתי את שר החינוך מדבר בעניין הזה בכנסת, ואני חייב לומר שאני יצאתי הרבה יותר מוטרד אחרי תשובתו של השר. מכיוון שאני הבאתי בפניו שתי דוגמאות. דוגמה אחת זו הטענה השקרית שרוב אלה שמשתתפים בפיגועים בחודשים האחרונים הם אזרחים ערבים מישראל. טענה שקרית שאין לה שום קשר עם המציאות. טענה שנייה שגם היא מופיעה בספר היא ההשוואה בין דוד בן גוריון, ראש הממשלה, שהורה על הטבעת אלטלנה, לבין יגאל עמיר שרצח את יצחק רבין. שני האנשים האלה מופיעים באותה קטגוריה כאנשים שמעורבים ב... נקרא לזה מעשים אלימים על רקע אידיאולוגי. שני הדברים האלה הם מאוד מאוד מקוממים. אני לא חושב, אני דרך אגב לא חושב שראיתי אי פעם את ההשוואה הזו בין דוד בן גוריון לבין יגאל עמיר. אני חושב שזה שהיא מופיעה בפעם הראשונה בספר אזרחות זה דבר שהוא מאוד מאוד מוזר. אני מנסה להיות כמה שיותר מתון בהתייחסות שלי. אבל אז עונה לי שר החינוך, כן, מדובר בשתי טעויות נקודתיות. במקרה ישבו את דוד בן גוריון ליגאל עמיר, ובמקרה גם טענו שרוב אלה שמבצעים את הפיגועים הם אזרחים ערבים בישראל. ויש איזושהי תחושה שבספר שיש בו כאלה דברים, יש כשל מאוד מאוד עמוק ומאוד יסודי, לא איזושהי בעיה נקודתית. ולכן השאלה של חשיפת הספר הזה לביקורת ולדיון ציבורי כל כך תחופה וכל כך חיונית. תודה רבה גברתי. תודה. מי נמצא איתנו משרד החינוך? שתינו. רק בבקשה תחזרו על שמותיכם ועל התפקיד שלכם, ולאיזה מהנושאים שהצגנו פה הדיון מתמקד בסל הרפורמה, מדובר על סל התרבות, בטיוטה של ספר האזרחות. ומה קרה לאורך התהליך הזה? אנחנו מבינים שהספר נכתב, הוא נמצא בתנור כבר בערך 5 שנים. קרו הרבה דברים לאורך הדרך, הרבה מאוד פניות מצד כותבים, מצד הורים, מצד הפורום לאזרחות, אל המערכת, הרבה מאוד פיתורים, הרבה מאוד התפטרויות. מה קרה שם לאורך הדרך? והנושא השלישי הוא התקצוב של ארגוני היהדות הפלורליסטים. תגידו לאיזה נושא אתם מתכוונות להגיב. אנחנו באנו בכל הנושאים. בבקשה. ותמי מהתקציבים. לגבי ספר האזרחות, ספר האזרחות מדובר הרבה, אבל הספר עוד לא הודפס. ולכן אני מתארת לעצמי שכל הדיווחים והשמועות זה על בסיס מה שאולי מישהו כן ראה, לא ראה, מישהו יכחיש, לא יכחיש. ואנחנו באנו לומר כאן, כאשר הספר יצא, הוא יהיה שקוף לציבור, ואפשר יהיה לדון עליו. כרגע, כל מה שדנים עליו זה שמועה על בסיס כזה, על בסיס אחר. שכל אחד יכול להיות שמאיזשהו אינטרס ראה אותו באיזשהו שלב, שלא בטוח שבכלל זה בנוסח הסופי. כאשר נכתב ספר, בדרך כלל, כאשר נכתב ספר על ידי מישהו שהוא לא משרד החינוך, בדרך כלל הספר נכתב, מובא לאישור, קוראים אותו קוראים אקדמיים, מעירים הערות, מתקנים, ובסוף יש ספר מאושר או לא מאושר. כאשר המשרד כותב ספר, הוא כותב, הוא לא מחויב לעבור את אותו תהליך, אבל דווקא במקרה הזה כן נתנו לקרוא אותו.
הספר בנוסחו הסופי בינתיים עוד לא הוצג. זאת אומרת שזה יהיה בזמן הקרוב, וכאשר הוא יוצג אנחנו כמובן נביא אותו ונשקיף אותו. אז כרגע... כרמלי סימוך בעצם משרד החינוך. כרגע כל מה שיש זה שמועות לגבי מי שאולי ראה טיוטה כזאת, אולי ראה טיוטה אחרת. אנחנו ראינו מאמרים, למשל דיבר פה על מאמר במקור ראשון של קרמלינסקי, שבו הוא מתאר שהוא קיבל את הטיוטה וקרא אותה. יכול להיות שהוא ראה טיוטה, אבל כמו שאת אומרת... אז זה אנחנו חייבים את הטיוטה הסופית? אני לא העברתי את הטיוטה לאף אחד. ולכן אני אומרת, כמו שאתם אומרים, אם הייתה הדלפה, אם מישהו העביר, זה כמובן לא בסדר, אבל אין מה להתייחס לטיוטות. כמו שגבירתי יודעת, יש, יכול להיות שטיוטה עברה, אבל גם יכול להיות שהיו אלף הערות בינתיים ודברים תוקנו ושינו. זאת אומרת שקיבל היועץ הלשוני יהודה יערי. לא הייתה הטיוטה הסופית? אני לא יודעת להגיד, כי אני לא מכירה את אדון יערי ואני לא יודעת איזה טיוטות הוא הראה. אדון יערי היה היועץ הלשוני לספר. יכול להיות שהוא היה היועץ הלשוני, יכול להיות שלא. אז יכול להיות, הוא היה היועץ הלשוני. אני לא יודעת, גבירתי, אבל לכן אני אומרת, אני לא יודעת, הספר יכול להיות שהוא עבר כל מיני דברים בסוף. סליחה? מה תפקידך במשרד החינוך? אני הסגנית הבחירה ליועצת המשפטית. ואת לא יודעת אם יהודה יערי היה היועץ הלשוני לספר? לא, אני לא נכנסת למי היה בעל התפקיד ולמי קרה, אני מסבירה לגבירתי שהספר הזה... זו לא שאלה שנכנסת, זו שאלה של כן ולא. האם הוא היה היועץ הלשוני? אז אמרתי, אני לא יודעת. הוא לא היה היועץ הלשוני. אמרתי, אני לא יודעת. מה? מי מדבר בבקשה? יערי ברקו, לשעבר, מנהל המרכזי הפדגוגי במשרד החינוך. אוקיי, יהודה יערי. בתקופה שבה דברים כאלה לא קרו. יהודה יערי היה, אני רוצה בכל זאת תשובתו הראשונית של משרד החינוך, את אומרת כרגע יכול שהוא בכלל לא היה היועץ הלשוני, הוא קיבל טיוטה, קיבל על זה כסף, אני גם מניחה כדי לערוך אותה, לייעץ. אני אחזור על התשובה, אני לא יודעת מי היה היועץ. יש מישהו במשרד החינוך שיכול להגיד לנו האם יהודה יערי היה היועץ הלשוני לספר או לא היה? זה באמת תמוה שאנחנו מתחילים מהשאלה הזאת, מאחר וידוע לכל ודובר על זה בתקשורת נרחבות שהוא היה היועץ הלשוני לספר. אז יכול להיות שאתה דובר בתקשורת, אבל לכן אני אומרת, גברתי, לכן אני מציעה... מי היה היועץ הלשוני לספר? אני אמרתי לגברתי שאני אינני יודעת. את יכולה בבקשה לברר? מישהו במשרד החינוך יכול להגיד לנו מי הם בעלי התפקידים בכל הנוגע לספר האזרחות? אני לא היום במשרד החינוך, אבל אני יודע בוודאות שהוא היה היועץ הלשוני. גם הוא יודע בוודאות. המשרד הפרסום לא הכחיש את זה. בבקשה? המשרד לא הכחיש את זה. נכון. כרגע הוא מכחיש בפעם הראשונה. אני מכחישה. גברתי, אני מצטערת, אני לא הכחשתי, אני אמרתי שאינני יודעת. אוקיי, אפשר בבקשה לקבל ממשרד החינוך, לעשות איזשהו ברור, להרים טלפון? מברר. תודה רבה. אז הטיוטה שיהודה יערי קיבל לידיו, את גם לא יודעת באיזו טיוטה מדובר, מדובר בטיוטה ספרית. אני לא יודעת אם הוא קיבל טיוטה, ואני לא יודעת איזה, אם אני לא יודעת איזה שהוא קיבל טיוטה, אני גם לא יודעת איזה טיוטה. בהתייחס ל... ואת אמרת בתחילת דברייך שאנחנו מבססים את הדיון על טיוטה שלא נקראה. לא, זה לא מה שאמרתי גברתי, אמרתי שאנחנו מבססים את הדיון כנראה על טיוטות שמישהו כן ראה או לא ראה, אני לא יודעת מה ראו. לכן אני אמרתי שאנחנו צריכים להמתין שיודפס הספר. אני פניתי לכם בבקשה לראות את הטיוטה. שתעבירו אותה לידיעת הוועדה, מאחר שהוא עבירה אותה, אני חושבת שהוועדה היא לא סופית. לא, סליחה, אנחנו בדרך כלל... היא לא יודעת אם יהודה יערי היה יועץ הלשוני לספר או לא, ולכן לא יודעים אם זאת הטיוטה האחרונה. גברתי, אנחנו בדרך כלל לא מראים טיוטות ולא מציגים אותן לפני שהספר יוצא. כשהספר יצא, הוא יוצג ויראו אותו, ואנחנו ניתן את... כשהספר יצא, הספר כבר יצא. ואז אפשר... לא יהיה ניתן לערוך עליו דיון. אפשר, על ספר שיוצא אי אפשר לערוך דיון בוודאי. לא, ואז מכריחים תורמים אחרי שנה לקנות עוד ספר ב-80 שקלים, כי, או 100 שקלים, כי בין הדפסת הספר לבין רכישתו, אז כנראה עוד יהיה... מדוע לבזבז כל כך הרבה משאבים ציבוריים בהדפסת ספר, אם יש עליו כרגע דיון ציבורי ער, ונראה שיש בו טעויות קריטיות, שהטעויות האלה דווחו לא על ידי כל מיני עיתונאים שסתם התעוררו יום אחד בבוקר וחיפשו טעויות, אלא על ידי אנשים שהיו בצוות הכותבים, בצוות החוקרים, היועץ הלשוני. לא מדובר באנשים זוטרים שהתייחסו לעניין כי הם מדמיינים. יוצאים מתוך הנחה שהיו טעויות שמישהו עיר עליהם ולא תקנו אותם. מישהו. ולכן, אני אומרת שוב גברתי, כאשר יצא הספר סופית, אנחנו נוכל לראות אם הטעויות שמישהו טוען שנמצאות, נמצא אותו. יכול להיות שיצא ספר והכל יהיה מצוין. בינתיים אנחנו מדברים על כל מיני דברים שמישהו אולי ראה או לא ראה בעבודה. זאת אומרת, יכול להיות שיצא ספר שמשווה בין הרוצח של יצחק רבין יגאל עמיר לבין דן גוריון, או שאומר שרוב הפיגועים בגל הטרור הנוכחי בוצעו על ידי ערבים אזרחי ישראל, וזה יהיה הספר. זאת אומרת, אחר כך נקיים על זה דיון. אני מקבלת פה מידע שהוא היה יועץ לשוני, לא הייתה לו הטיוטה הסופית. אוקיי, שמענו, את התגובה הזאת שמענו כבר ממשרד החינוך, אז תגידי בדבר אחר, גל הטרור שאליו התייחסנו באחד הציטוטים שפורסמו בעקבות המכתב של יהודה יערי היועץ הלשוני,
שמשום מה לא קיבל את הטיוטה הסופית, אז לא ברור איך הוא היועץ הלשוני של הספר. אבל נניח שאנחנו הולכים עם הגרסה הזאת, גל הטרור הזה נמשך 4 חודשים. זאת אומרת, במהלך 4 חודשים, כבר הספקתם להדפיס או להוציא לא טיוטה אחת, אלא כמה, כאשר לא דיירי ראה את הקודמת. גברתי, שוב אני אומרת, אני לא אמרתי שום דבר כזה, אני רק אומרת שיכול להיות שאנשים מתייחסים לטיוטות שהיו, וכבר הנוסח הוא אחר. נכון, אבל אני נשאר את זה, נמצאים אותנו על ציר הזמן, סליחה גברתי. אנחנו נמצאים על ציר הזמן של 4 חודשים שבו מתרחש גל הטרור. בטיוטה שקיבל לידיו היועץ הלשוני יהודה יערי, עכשיו מסתבר שהוא אכן היה היועץ הלשוני של הספר, בטיוטה שהוא קיבל לידיו כבר מופיע המשפט הזה על גל הטרור. אני בכוונה נתפסת לזה כי מדובר בתקופה של 4 חודשים שגל הטרור הזה נמשך. זאת אומרת לי שהוא קיבל טיוטה שמתייחסת לגל טרור שקורה ב4 החודשים האחרונים, אבל זאת לא הטיוטה הסופית. זאת טיוטה קודמת. מתי הספקתם לכתוב טיוטה קודמת? גברתי, מאחר שמתייחסת לאירועים שקרו ב4 החודשים האחרונים. מאחר שאני אמרתי לגברתי שאינני יודעת איזה טיוטה הוא קרה, ואני לא יודעת מה נכתב היום, אז אני לא יכולה לומר לך מה קרה ב4 החודשים. אבל אמרתי כרגע שמדובר לא בטיוטה סופית, ואני שואלת אותך שוב. האירועים האלה, האירועים המתגלגלים של הטרור, מתרחשים במשך 4 החודשים האחרונים. הספר הזה כבר 5 שנים מתבשל בתנור. כלומר, הוא קיבל טיוטה, כנראה, כך משתמע. הטיוטה האחרונה של הספר, הרי לא יכול להיות שבטיוטה קודמת התייחסתם לגל טרור שעוד לא היה בפעם הקודמת כשהוגשה טיוטה. מכיוון שאני לא יודעת איזה טיוטה הוא קיבל, ואני לא יודעת מה נכתב, אני עדיין נאלצת לומר גברתי שאני לא יודעת מה הוא ראה. אמרי לי, זה באמת קשה לבדוק איזה טיוטה הוא קיבל? ומה זה משנה איזה טיוטה הוא קיבל אם היא קיבלת איתך 6, 5 או 500? כי אתם משמיעים דיווחים סותרים. אני לא רוצה לך, גברתי, אני לא... כשאתם משמיעים דיווחים סותרים, נשמע שמישהו משקר, ואני לא רוצה לחשוב... גברתי, אני מאוד מקווה שגברתי לא חושבת שאני משקרת לה כאשר אני אומרת, ולכן אני אומרת בכנות שכאשר יצא הספר הסופי, אז אנחנו נוכל לראות, אנחנו כרגע דנים על ספר שאולי היו 100 טיוטות שלו, כל אחד ראה אותו, דיווח מתוכו מה שהוא דיווח, אנחנו לא יודעים מה כתוב בנוסח הסופי, ואת זה נדע כשיצא הנוסח הסופי. לפני שבוע נמסר הספר הזה ליועץ ערבי, לפני שבוע. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים, את אומרת, מתכוונת אלינו על הציבור, את לא מתכוונת אלייך, כי אתם במשרד החינוך... לא, גם אני לא יודעת את זה, אתה כי היועצים המשפטיים לא מתערבים בתוך תוכן של הספר, יש אנשי מקצוע שעושים את זה, ויש הגהות כל הזמן, והספר עומד לצאת, כשהספר יצא, אז מן הסתם בנוסח הסופי אפשר יהיה לראות את מה שכתוב. בנוסח הסופי שעלולות כבר להופיע בשגיאות, אחרי שהוא הודפס, אחרי שבוזבז הכסף להדפיס אותו, אחרי שהוא כבר חלילה מחולק לתלמידים, למרות שיש בו שגיאות היסטוריות איומות ונוראות, שמשנות ומשכתבות את ההיסטוריה של מדינת ישראל, אבל אתם לא רוצים שהדבר הזה יעלה לדיון ציבורי, ואתם כרגע מדברים פה לא רק בשני קולות. אני לא ראיתי איזה שני קולות. אני מבקשת לברר איזו טיוטה הוגשה ליהודה יערי, ומתי, ואיך נותר המצב. עכשיו אומרים לי שהוא שלח את המכתב בתחילת ינואר, מדובר בחודש אחד בלבד. בחודש הזה הייתה כבר טיוטה חדשה? מילה מבררת. השאלה גם אם המכוון שהופץ הוא מכתב בהלימה לספר, ואם כן, המכוון כן הופץ כבר. יכולה לענות השאלה הזאת? אני לא שמעתי בשאלה. המכוון שהופץ כבר, השאלה אם הוא בהלימה לספר, לטיוטה של הספר. כי המכוון כן הופץ. זה הספר. מישהו יודע לענות את השאלה? זה הלומה. אני מכבד אותך שאת לא יודעת את התשובות, אבל מי ממשרד החינוך יודע לתת תשובות. בוא תסרק עלינו על שולחן השולחן. מישהו איתה לא רגע לשבת. תודה, ותגיד שוב שלך ולפתחה לפרוטוקול, בבקשה. עמרו אגבריה, אני חבר ועדת מקצוע לשעבר ואני מורה לאזרחות. בהקשר של הספר הזה אני רוצה לחזק באמת את הצעדים הדרקוניים שמתנהלים במשרד לאחרונה, ורוצה להעלות את הטענה שבגינה גם התפטרתי מוועדת המקצוע, והיא כי אנחנו מדברים על ספר שכבר נכתב 5 שנים, ואני בתור חבר ועדת מקצוע, וגם כל חבריי, אנחנו לא יודעים כלום על הספר הזה, לא ראינו טיוטה, לא התקיים שום דיון בוועדת המקצוע בנושא של הספר, בטענה שזה מתפקידו של אגב לתוכניות לימודים במשרד שהוא יוציא את הספר. עכשיו, אני חושב שזה דבר נורא ואיום, שאנחנו ועדת מקצוע שאמרה להוות את המדיניות של ניהול המקצוע, ועדיין לא יודעים כלום על הספר הזה. ובהמשך לבו שנאמרה לגבי המכוון,
אז יצא השנה, ממש לפני חודשים, מכוון מחייב, מכוון מושגים מחייב, שכל תלמידי ישראל אמורים לכתוב את, את ההגדרות בבחינות הבגרות לפי המכוון הזה. עכשיו, ההיגיון אומר, אי אפשר, לא ייתכן שיוציאו מכוון שהוא כל כך מחייב וכל כך משנה את הוראת האזרחות במדינה, כי אשר שנה אחרי יבואו ויגידו, רגע, אנחנו משנים את ההגדרות. ברור שכל ההגדרות שמופעות במכוון, הם נכתבו לפי הספר ובהלימה לספר, וזה גם מחזק את מה שמעורר את החשד יותר לגבי הספר ההוא, שגם התהליך של הוצאת המכוון היה בעייתי מאוד בלשון המעטה. כי גם שם לא שותפנו כחברי ועדת מקצוע במכוון, המכוון יצא והוא מחייב על אף שרוב חברי ועדת המקצוע מתנגדים למכוון הזה שיצא. שלישית, אני בתור הנציג של המגזר הערבי, לא היה אף נציג של המגזר, הן בכתיבת המכוון והן בכתיבת הספר, והדבר הזה מביא לתוצרים נוראים ואיומים. עכשיו, בהמשך לטענה שהספר יתוקן, אז אני רוצה לקחת את הדוגמה של המכוון, זו הבעיה. אני אמרתי למפמרית, אנחנו קיבלנו מכוון גרוע מאוד. למען ההוגנות והגינות אני אומר שהמכוון ניתן לי כדי שאני אכתוב עליו הערות, ובאמת כתבתי, וחלק מההערות אולי כתבתי משהו כמו 100, נגיד חלק התקבלו 20 הערות, אם תוקנו דברים מהמכוון, אבל זה לא עשה את המכוון ממקום של גרוע מאוד למכוון טוב, זה עשה אותו ממקום של גרוע מאוד למקסימום למכוון גרוע, וזה הבעיה. והחשש שלי הוא שיקרה אותו דבר עם הספר, כי התהליכים עצמם הם פגומים, לא משתפים מספיק אנשים בהוצאת חומרים למידה. אתה פנית למשרד החינוך והתראת על ה... אני התראתי על כל הנושא של המכוון, ובגינו גם התבטרתי, וגם בגין הספר אני גם התבטרתי. חמור, אני שום תשובה רשמית אני עדיין לא קיבלתי, וגם לא מיור המזכירות הממלאת של המזכירות הפדגוגית. אני אוסיף גם, אפרופו שקיפות, בבחינה של 2014, בבחינת הבגרות, התוצאות שלה היו ש-50% מהתלמידים הערבים נכשלו בבחינה. כלומר, רק אחד מתוך שני תלמידים הצליח לעבור את הבחינה. עכשיו, בעולם מתוקן, מוזר מאוד שהנושא הזה לא העיר, לא העיר אף אחד, ולא היה לנושא הזה שום התייחסות, וכשאני, ברשותך אני אשלים את המשפט, והכוונה בתוך המשרד עצמו, אני לא רוצה לדמיין לעצמי חס וחלילה, אם במקצוע מסוים תלמידים יהודים היו, 50% מהתלמידים היהודים היו נכשלים. אני אומר, ההתנהלות של המשרד היא יותר גרועה מהנתון עצמו, כי מה אנחנו יודעים לגבי 2015, מה אחוז התלמידים הערבים שנכשלו או עברו את הבחינה? כלום. המשרד בחר להתעלם, אם לא הוצאו את הנתון הזה. אני כבר חודש צועק ו... חוסר שקיפות זוועתי. אני לא יודע מה אחוז ההצלחה של התלמידים הערבים, כלומר התלמידים לפי בלוח מגזרי בבחינת האזרחות בשנת 2015. מה יש נתון, כאילו, מה זה צריך להדאיג? אני אומר, אמרתי למפמרת, אם זה נתון באמת היה שיבור, אז תני לנו לשמוח בשמחתך. ואם זה נתון באמת... הנתון הזה פורסם? מה? הנתון הזה היה מפורסם עד 2014, כמעט פורסם בכל שנה על ידי המדריכים, וגם הוא היה מועבר למורים בפסגות עצמן, דרך ההשתלמויות, גם לפי בילוח של שאלות. עכשיו, אני לא מבקש את הבילוח של באיזה שאלה, מה אחוז של ההצלחה בכל שאלה, אלא את האחוז הסופי, כמה אחוז התלמידים הערבים שהצליחו מבחינת האזרחות ב-2015, זה דבר כל כך אלמנטרי, איך אפשר להדוות מדיניות כאשר אין לנו את הנתונים הבסיסיים האלו? אני תמיד בניתי, וגם באותו, בנושא הספציפי הזה, בניתי רבות, הן למפמרית, הן ליאור ועד, כאילו המפמרית היא הסמכות העיקרית, וגם קיימתי על זה דיון במזכירות הפדגוגית, בנוכחותה של אלירז קראוס, מנהלת חברה ונוער המפמרת, חברה ורוח, סליחה, המפמרת, וגם יו"ר המזכירות הפדגוגית, ועדיין אין לי את הנתון הזה. תודה. דוקטור ריקה טסלר, רצית לשאול גם כמה שאלות? א', אני רוצה להביע מחאה על זה שמשרד החינוך לא טרח להביא את האנשים המקצועיים לנהל את הדיון הזה, וגם מי שמגיע לא יודע את התשובות, ואני חושבת שזה לא בכדי. אני חושבת שזה מכוון, אני חושבת שזה חלק מתהליך של שבירת כל כללי המשחק הדמוקרטי, ואנחנו רואים את זה בחמש השנים האחרונות, זה לא רק בשנה האחרונה. הפורום האקדמי שמורכב מ-18 מוסדות אקדמיים, מנהלי תוכניות לימודים,
עוקב אחרי המשרד ואחרי הספר זה כבר 5 שנים. בתהליך הזה שלחתי לוועדה רצף של אין ספור מכתבים, של התראות, של כל אנשי המקצוע לגבי הנוהל הלא תקין. אני אקח בכמה נקודות רק בנוהל הלא תקין, מדבר רק על מנהלות. הטיעון המרכזי הוא כזה. זה הספר. הספר הזה נמצא עכשיו על השולחנות של התלמידים, הם משננים אותו לבגרות. המכוון, לא, אני אומרת, המכוון הוא הספר. המכוון הוא הספר, אנחנו עובדים איתו כבר 2.5 חודשים. ותפסיקו להגיד, אתם לא ראיתם את הספר, זה הספר. ומה שאני לא אצטט מכאן, כי החלטנו לא לדבר על תכנים. אבל מספיק שנגיד משפט אחד שמשנה את הכל. תרבות פוליטית דמוקרטית איננה תנאי הכרחי להגדרת מדינה כדמוקרטיה, זה הקו המנחה של כל הדבר הזה. הציר המארגן הוא מדינה לאום יהודית של כל אזרחיה, זו הגישה השלטת במדינת ישראל. מי קבע? עכשיו בואו נדבר על מי קבע לפי נהלים. ככה, יש תוכנית לימודים מאושרת מתשע"א. התוכנית הזאת, וגם הספר לפי מיטב ידיעתנו, ואני אחדש לך עוד דבר. ביום חמישי התקשר אליי מישהו וסיפר לי שהוא קיבל את העותק החדש ביותר של הספר. נציג מהמגזר הערבי. הוא היה אמור לבוא לכאן היום. תהליך של הפחדה, הוא לא נמצא כאן היום. היית שומעת ממנו מה כתוב בספר. התוכנית הזאת, גם המושגון וגם הספר, סותרים את עקרונות תוכנית הלימודים. כל השאלות שלנו לגבי המשרד. איך כתבתם דבר אחד ואתם מוצאים משהו שהוא לא בהלימה? אין תשובה. בתוכנית כתוב לא לעשות שום שינוי יסודי במטרות או בתכנים. יש בספר וגם במושגון הזה שינוי יסודי במטרות ובתכנים. העקרונות בתוכנית הלימודים מדברים על פלורליזם, על יחס לגישות, על המגזרים השונים, על החלומות של הקבוצות השונות. אין שום דבר מזה לא במושגון ולא בספר. לא התקיים דיון על ספר בוועדת המקצוע. מי צריך לקבוע אם לא ועדת המקצוע? לא במושגון ולא בספר. נועל אישור הספרים מחייב אישור רק לאחר שבוצעו, זה נהלים של המשרד, את יוצאת משפטית, ראינו את הנהלים. אישור הספר רק לאחר שבוצעו בו כל מלוא התיקונים שנדרשו. 3 כותבות הציעו תיקונים, המשרד התעלם, הם הסירו את החתימה. מעריך בכיר לספר, פרופסור תמר הרמן שכבר פרסמה את זה, העריכה, המשרד התעלם לחלוטין מחוות הדעת שלה. אני אגיד לך דבר יותר חמור. לאור הביקורות בחודשיים האחרונים המשרד הזמין בורר. פרופסור מכובדת, הבוררת כתבה להם הערות, לא אישרה את הספר, לא קיבלה תשובות על ההערות שלה, והספר יוצא לאור, למרות ההכרעה של הבוררת, לא להוציא את הספר, לא אישרה את הספר. הדרה מוחלטת של המגזר הערבי, כל הניסיונות, אני אומרת, זה גובל בחוצפה, אם לא מילה יותר קשה. לא היה נציג ערבי אחד לאורך כל הדרך, יש כאן אין סוף מכתבים של הבטחות של משרד החינוך ב5 השנים האחרונות. לשתף נציג בכתיבה, אחרי זה לא, הוא לא יהיה נציג בכתיבה, הוא יהיה רק מעריך, לא, הוא לא יהיה מעריך, הוא רק יאיר, לא, הוא לא יהיה מעריך, כלום. פנו לאחד, הוא אמר להם, חבר'ה, צריך שינויים. נעלמו לו לשנה וחצי. פנו לשני, לפני שבוע. אמרו לו, לא, רק תאיר לנו על משהו שהוא כבר מוכן. כי השר כבר הכריז, הספר יצא תוך 2-3 שבועות, הוא הכריז את זה בגלי צהל. אחרי שהוא הכריז על זה, פונים לנציג הערבי, תגיש לנו בשביל הכסת"ח, שיהיה כתוב שהיה שם גם נציג ערבי. אנשי המקצוע, יושבים כאן מורים, יושבים כאן תלמידים, יושבים כאן אקדמאים. אין ספור פניות מקצועיות לדיון ענייני במושגים, לדיון ענייני בשינוי המהותי. לא הלכנו למלחמה, לא היינו לעומתיים, אמרנו בואו נדון. התעלמות מוחלטת, התוצאה הסופית היא שיש. מנהל לא תקין, שהדיר לחלוטין את המגזר הממלכתי ואת הערבי, ומשליט את תפיסת העולם של קבוצה מאוד קטנה של אנשים בעלי תפיסות עולם לאומיות דתיות, על שני המגזרים הגדולים. ולכן התוצאה היא מחאה, ומה שיותר מפחיד, המשרד מתעלם ממנו. תודה. אני רוצה להוסיף פה יהודה, אם היה לך משהו היועץ הלשוני, שאני שמחה שעכשיו נוכח שהוא אכן היה היועץ הלשוני. שלחנו מכתב, הוא לא רוצה להגיע לוועדה היום, במטרה שלא להתמקד בסוגיה האישית, אלא כדי להעביר את הדיון לסוגיות, לעולם התוכן, אבל הוא כן שלח לנו מכתב, ואני אבקש, אפשר מהיועץ המשפטי של הוועדה, לקרוא את המכתב לפניכם, ואחר כך אני אבקש ממך, גברתי, להגיד. בוקר טוב, אני מודה לכם על ההזמנה לוועדה להנגשת המידע ולשקיפות.
החלטתי בצער לא להשתתף בישיבה, משום שהגיע הזמן לעסוק בתוכן ולא בי. ובכל זאת פטור ולא כלום אי אפשר. לאחר שהשאלות המכוערות והשקרים המבוכחים הטביעו את עצמם, ומתברר שלא מדובר בטיוטות ישנות, ומשרד החינוך הודיע שהוא מכניס שינויים לספר בעקבות המכתב שלי ובזכות הרעש הציבורי, והסתבר שלא מדובר במניעים זרים ולא בסוכן קיצוני אלא באזרח מודאג, התברר שלא חרגתי מסמכות ולא הפרתי עיונים, כי זה דווקא גילוי אחריות כאשר אדם מסכם עבודה של למעלה משנה במכתב מנומק ומתנים עליו, ולא עושה לעצמו חיים קלים של כך את הכסף וברח. אחרי כל אלה אפשר סוף סוף לעסוק בעניין עצמו. נכון, הייתי רק פועל ניקיון, אבל גיליתי בחלק מהקרונות של הרכבת תקלות, הייתי מחובתי לדווח על כך, וציפיתי שיעקרו את יציאת הרכבת עד שיתוקנו התקלות. גם אם מנהל התחנה כועס. אחרת הרכבת עלולה הייתה והיא עדיין עלולה לאבד את הבלמים והקטר לא לרדת מהמסילה. לא אפרט כאן שוב את התקלות הספציפיות בספר, שרק חלק מהן מופיע במכתב המפורסם, התייחס לשלוש בעיות עקרוניות. אחד, חמישה מבין ששת האנשים שהחיים על המהדורה החדשה של להיות אזרחים בישראל הם אנשים דתיים. חלק גדול מהחמישה אנשי ימין. אין שום פסול בלהיות דתי ואין שום פסול בלהיות ימני. אבל כאשר משרד החינוך מוציא ספר בשמו ועל חשבונו והספר מיועד כלל לתלמידים, מן ראוי שהצוות יהיה רב גוני וייצג חלקים רחבים באוכלוסייה המגוונת של ישראל. בדיוק כמו שלא יהיה נכון למנות לצוות כזה חמישה קיבוצניקים וחמישה צפון תל אביבים, ובדיוק כמו שלא יטילו על צוות של חמישה אורתופדים ורופאת עיניים אחת לכתוב ספר רפואה, או כפי שלא היינו רוצים שישבו במטכ"ל חמישה טייסים וצנחן אחד ושום נציג לחיל הים, לשריון או למודיעין. גם אם אין לאף אחד כוונה רעה, אדם אינו אלא תבנית נוף מולדתו, הוא נטוי בערוגה שבה צמח, כאשר צוות כזה איננו הטרוגני, הוא אינו יכול לבטא מגוון השקפות וזהות. הוא גם אינו יכול לחוש את השפעת הספר על קהלים אחרים, ולייצר ספר שייחד ולא יפלג. מכך יוצא שהאילן הגבוה שנתלים בו בעניין פלורליזם, הוא רבי יחיאל מיכאלי הלוי אפשטיין, וכך קורה שמשווים בין הצבעת אלטלנה לבין רצח רבין. עם כל הכבוד לשר החינוך, הבית הלאומי זכה בבחירות רק ל8 מנדטים והוא מייצג פלח קטן באוכלוסייה. למרות שהספר נמצא כבר ערב הדפסה, אני מציע שהוועדה תדרוש ממשרד החינוך להעביר אותו לבחינה של בעלי מקצוע ממגזרים אחרים בחברה, כולל לא יהודים. 2. לא הייתי חשוף לרעשים שליוו את העבודה, חטפתי רק את הריקושטים שלהם. בסיפור פרסומים שלא הופקשו, 3 כתבות חילוניות ושני לא יהודים התפטרו מהצוות תוך כדי תנועה, מאחר שלא הסכימו להיות חתומים על הספר. בעלי מקצוע בעלי שם שהתבקשו לחוות את דעתם על הספר הציעו להכניס בו שינויים גדולים וחשו שמתעלמים מהם. אני מציע שהוועדה תדרוש ממשרד החינוך להבין בנפש חפצה להמלצות של המומחים שיבחנו שוב את הספר ולהכניס בו שינויים. 3. באופן מעשי עבדתי בעיקר מול שתי הערוכות. מרשה לעצמי לומר שהיחסים בינינו היו טובים לאורך כל העבודה למעלה משנה גם ברגעים הקשים וגם כשהתגלעו לא פעם חילוקי דעות. מדובר בשתי מורות ותיקות של האזרחות שהשתתפו גם בכתיבת המהדורה הראשונה של הספר שיצא בשנת 2001. אבל התרשמתי שהן היו נתונות ללחצים כבדים ונאלצו להיכנע לתכתיבים. התרשמתי גם שהלחצים החריפו ככל שהתקרבנו לקו הסיום ושרבות מהנחתות עלינו אינן לרוחן. אני מציע שהוועדה תברר מאיכן הגיעו הלחצים וההטעיות והאם הופעלו מולם הבלמים והאיזונים הראויים. בברכה יהודה יערי, העורך הראשון. תודה, איתי. על הרכב הצוות, איך יכול להיות שבסופו של דבר הצוות מייצג אך ורק מגזר אחד בשעה שהוא אמור לכתוב ספר אזרחות לכל הזרמים במערכת החינוך? מה קרה, תסדרו לנו את עניין הטיוטות, באיזה תאריכים פורסמו טיוטות חדשות, למי הם הועברו, מי הוא היועץ או העורך הלשוני החדש שקיבל את הטיוטה לאחר שלא אהבתם את הטענות של, או את השאלות שעורר יהודה יערי, מתי הוא קיבל את הטיוטה ובאיזה טיוטה מדובר, מה באמת השתנה בה. כמובן שאתם גם מוזמנים להציג לנו פשוט את הטיוטה כדי שנוכל לערוך דיון אמיתי סביב המידע האמיתי ולא רק סביב שמועות ומכתבים שאנחנו מקבלים מחברי הצוות. כל הדברים האלה היו, כל הנתונים האלה היו אמורים כבר להימצא בידיכם, הם שלחו אותך לוועדה ואני מרגישה הצורך להתנצל בשמם על זה שהם שלחו אותך לחזית מבלי לצייר אותך במידע, אבל ראוי שהמידע הזה יהיה בידייך, ואם הוא לא נמצא, אז תבקשו אותו עכשיו תוך כדי הדיון כדי שנוכל לדבר על מידע אמיתי ולא רק על שמועות. מה השאלה? הרכב הוועדה, הפיתורים של אנשי הצוות, מדוע הם לא קיבלו תשובות, הטענות שהושמעו כאן לגבי נציגות מגזרית, תאריכים, מתי הועברו טיוטות, מהי הטיוטה האחרונה, מי הוא העורך הלשוני של הטיוטה האחרונה, ומתי החלטתם להחליף את העורך הלשוני הקודם יהודה יערי בעורך חדש.
ועל פי איזה נהלים. איפה הוא נמצא ובאיזו מידה אתם עוקבים אחר הנהלים שמפורסמים, הנהלים שלכם, הנהלים של משרד החינוך, לגבי הרכב הצוות, לגבי התהליכים שצריך לעבור ספר כזה. אז הנהלים של משרד החינוך לגבי אישור ספרים חלים רק לגבי הנהלים שאני מתארת לעצמי שהגברת טסלר ציינה, הם מדברים על אישור ספר שלא נכתב על ידי משרד החינוך, כמו שאני הבהרתי קודם. שם יש נהלים, כותבים, ספר עובר לבדיקה של או מה שנקרא מעריכים אקדמיים מהתחומים השונים לפי הנושא של הספר, נושא הלימוד, ואז הם מאירים, הספר אמור להיות מתוקן, ובכל שתוקנו הכל ומגיע אישור סופי, בסופו של דבר הקורא האחרון הוא המחמר, ולאחר שעברו את כל התהליך הוא אישר אותו, הספר נקרא ספר לימוד מאושר ואפשר ללמוד אותו. ספר לימוד שכותב המשרד לא צריך לעבור, זה לא התהליך לגבי. ספר לימוד שכותב המשרד, הוא כותב, הוא יכול לשתף או לא לשתף אנשים מבחוץ, הוא יכול לתת, אין שום חובה שהוא יעבור הערכה, גם אם במקרה הנדון, מי שכתב את הספר החליט. איפה נעלים אנחנו עושים? אין נעלים לכתיבה של ספר, שעל על ידי המשרד. כי המשרד פה לא מוציא ספרים. בדרך כלל הוא לא מוציא ספרים. אז אולי לא צריך לצלות את הספר הזה. רגע, שנייה. אין נהלים לגבי ספרי לימוד? יש נהלים לגבי ספרי לימוד שנמצאים בחוזרי המנכ״ל של המשרד. הסברתי, זה לא לגבי ספרים שכותב המשרד. כמו שאמרה... כלומר, אין נהלים לגבי ספרים שכותב המשרד. נכון. לא נהלים לגבי מי צריך לשבת בצוות? לא אמור להיות, לא, ההטרוגניות של החברה הישראלית ושל הזרמים השונים במערכת החינוך לא אמורים להיות מיוצגים. ההטרוגניות כן, מכיוון שבסופו של דבר מה שהמשרד כן עושה, הוא כן משתף. ובמקרה הנדון, כמו שגם כולם יודעים, כן נתנו לקרוא את הספר למגוון של קוראים, למרות שאין חובה לעשות את זה. וכן נכתבו הערות שלפי מה שכבר נאמר לוועדה, נכללו. ולכן אני אמרתי, מההתחלה שאני מציעה שנקרא את הטיוטה הסופית, תעבירו לנו אותה. אז אמרנו שכשזה יפורסם, זה יועבר. פרסום זה כבר לא טיוטה, פרסום זה הספר. טיוטה סופית. ואז אפשר יהיה לראות כל מי שאיר בדרך וירצה לראות מה נקלט או לא נקלט, יוכל לראות את זה. מה? סליחה, אבל מה הסיבה להסתיר את הטיוטה הזאת? ממה אתם כל כך מפחדים? לא מפחדים. זה לא עניין של פחד, זה עניין של, שתראי, אפילו גבירתי אומרת, כל אחד ראה איזשהו קטע ואיר משהו ויכול להיות שבכלל... אתם לא רוצים שהציבור ידע את האמת ויוכל לקיים דיון ציבורי רציני? הציבור בוודאי יוכל לקבל, בינתיים יש דיון ציבורי שאנחנו לא יודעים עוד אפילו על מה בסופו של דבר... ולכן אני מציעה לכם, כדי שיהיה דיון ציבורי רציני, לפרסם את הטיוטה. הטיוטה הסופית. מי העורך שקיבל את הטיוטה הסופית? מה שמו? האם נקבע שיהיה מישהי שתקבל את הנוסח הסופי ותכריע לגביו? יש מישהי שנקבעה על ידי כולם שתהיה מגשרת ותסכם, תקבל נוסח מוסכם. אני לא יודעת על נושא של בורר או גישור. אין בורר או גישור? בגלל זה משרד החינוך חסר כאן. יש מישהו שיודע את התשובות? תגיד. דיברתי, אמרתי, אני יודעת בצורה מפורשת שפניתם, אני יודעת יושב ראש... יש סיבה מדוע משרד החינוך, סליחה רגע, יש סיבה מדוע משרד החינוך החליט לא לשלוח לפה מישהו שיודע את התשובות לשאלות שאנחנו נפנו מראש? גבירתי, אנחנו נתבקשנו להגיע ואנחנו קיבלנו את הבקשה והגענו. ככל שידוע לנו יש בוררת והבוררת קיבלה את הנוסחים והבוררת סירבה לאשר את הנוסחים האלה. אתם טוענים שהנוסח הזה הולך להיות מפורסם, כשאנחנו יודעים בוודאות שיש גורמים שהם חלק מהוועדה ואמרו חד משמעית שהם לא מוכנים שהנוסח הזה יצא. אני מציין עובדות שאני לא יודעת אם הם מכונות. אבל מי יכול לענות? סליחה, יש פה נציגות, יש פה נציגות שאינה הנציגות המשפטית של המשרד, אנחנו לא שואלים שאלות משפטיות. אני לא רואה מדוע את זאת שצריכה לענות בשם המשרד. יש נציגות של... תקציבים, שזה גם לא קשור. זה רק משקפת יחס המשרד. שיכולה להגיב רק שנייה, שיכולה להגיב בשם המשרד ולא נציגות משפטית? יכול להיות. אני נתבקשתי להגיע ואני הגעתי. נתבקשת להגיע על ידי מי? על ידי המשרד. מי זה המשרד? על ידי... בשמות. מי ביקש ממך להגיע? על ידי, אני המתאמת של המשרד עם הכנסת. את המתאמת של המשרד עם הכנסת. אנחנו לפנינו שורה של שאלות מאוד פשוטות. נכון. איך החלטת לשלוח את היועצת המשפטית של המשרד ולא את מי שיכול לענות לנו לשאלות? כפי שאת רואה, היא לא יכולה לענות לנו לשאלות, עם כל הכבוד לך גבירתי. כן. שוב, כי השאלות והתשובות לשאלות האלה כבר ניתנו על ידי השר וניתנו על ידי גורמי המקצוע בפורומים נוספים.
ספר האזרחות, כמו שחזרה ואמרה אילת, עדיין לא פורסם. סל תרבות אותו דבר. ולכן ההתייחסות הייתה צריכה, בעיניי בכל אופן, הייתה צריכה להתמקד באמת באותה תקנה ליהדות פלורליסטית. את לא תגידי למה הוועדה צריכה להתמקד. אז זו הייתה דעתי. הוועדה שלחה לך שורה של שאלות, מה שמך? הילה פאר. הילה פאר. הוועדה שלחה שורה של שאלות לגבי פרסומים שיצאו מהמשרד, הודלפו על ידי אנשי המשרד. זה יכול להיות שיש פה בעיה של ניהול המשרד. אבל אנשים מהמשרד הדליפו את הנתונים האלה, יושבים פה אנשים שהם חברים בוועדת המקצוע, יושבים פה אנשים שהתפטרו מהוועדה, אנשים שהסירו את השמות שלהם, אנחנו לא מתבססים על נתונים מדומיינים, אנחנו מתבססים על עובדות. ואני ביקשתי מכם להגיע לפה על מנת למסור לנו עובדות. ועד שהלכת לפה יועצת משפטית שעונה לנו, אני לא יודעת, על כל השאלות כמעט שאני שואלת. יש סיבה מדוע משרד החינוך מזלזל בכנסת? לא, חס וחלילה, זה לא הסיבה. בכלל לא העניין. אז אני מבקש לך בבקשה להביא לי את התשובות לשאלות ששאלתי כרגע, ואני מבקשת אותם הכל היום, רשום. בזמן הוועדה. הכל רשום, הכל התקבל. אתם מנסים כרגע, אנחנו רוצים אותם עוד במהלך הדיון הזה. אני מקווה שיהיו לי תשובות במהלך הדיון. כי באמת השאלה האחרונה, מתי, איזו טיוטה הועברה ליהודה יערי, ואיך יכול להיות שמאז הועברה גם טיוטה אחרת, ומי הועברה? מי הם אנשי הצוות שעובדים על הספר הזה? לגבי השאלה של, שכתב יהודה יערי עצמו, זה שרוב הצוות מורכב מאנשי ימין ומאנשים דתיים, ללא ייצוג מגזרי, שמענו כאן גם שלא הייתה נציגות ערבית בכלל. נציגות ליברלית, לא שם. מה תשובתכם לגבי הדבר הזה? אפשר שאלה בספר, להוסיף שאלה בספר המשפטית בכל זאת, כיוון שאנחנו עוסקים ביועצת המשפטית. האם זה נכון שספר שהוא יוצא על ידי משרד חינוך, אי אפשר להחליף עד 5 שנים מאז יציאת הספר? כן, זה נכון. לגבי ספר לימוד, זה כתוב... אם זה הנוהל, אז לשמה יהיו... כן, לא, אז בעניין הזה, אם אדוני שואל האם יש חלופות אחרות, בוודאי. אדוני מתעסק בתחום האזרחות, יודע שיש לפחות עוד 2 ספרים. לא, במגזר הערבי אין, יש רק ספר אחד. אבל עדיין זה לא עונה על השאלה ששאלתי. האם ניתן להחליף ספר שיצא על ידי המשרד גם אחרי נגיד שנה או חצי שנה? מאיזה בחינה? נגיד, את אומרת שאם יוצאו את הספר נקבל עליו הערות ונערוך שוב. אבל אם הספר יצא, אני לא יודע, זו משמעות שספר שיוצא על ידי המשרד אי אפשר להחליף 5 שנים. גם מטעמים תקציביים דרך אגב. אגב, כי מדפיסים מן הסתם מספר עותקים רב. יכול כל בית ספר להחליט איזה ספר הוא מלמד. אבל אין אלטרנטיבה. אבל הספר יישאר עד 5 שנים. סליחה, בואו נעביר את השאלות. הספר חייב להישאר למשך 5 שנים, לפני שניתן להחליף אותו? כל ספר שמאושר הוא מאושר ל5 שנים. כלומר, במשך 5 שנים לא יהיה ניתן שנייה? במשך 5 שנים לא היה ניתן לשנות את ספר הלימוד. במשך 5 שנים שבית ספר מחליט על ספר, כדי שההורים לא יצטרכו להוציא הוצאות נוספות, מבקשים שלא להחליט בספר. כלומר, אתם מסרבים לפרסם פה את הטיוטה הסופית. עליה יש מחלוקות מאוד מאוד גדולות בחברה הישראלית כרגע, בידיעה שהספר שאתם הולכים להדפיס, לא היה ניתן לשנות אותו במשך 5 שנים. לא אמרנו שלא ניתן לשנות את הספר במשך 5 שנים. ברגע שהוא נרכש, אנחנו לא מחייבים הורים במשך 5 שנים להחליף את הספר. יכול בית ספר שהספר איננו מוצא חן בעיניו, ללמד מספר אחר. איזה ספרים אחרים עומדים לרשות בתי הספר? יש את הספר, נדמה לי, גם של... ספר נוסף שעומד להיפסל, כי אתם הולכים להקים ועדת מקצוע חדשה, והיא לשאלה נוספת משפטית. רגע, אני רוצה לקבל תשובה מלאה על השאלות האלה. יש 2 ספרים נוספים, את אומרת? עד כמה שאני יודעת, אני זוכרת שאחד של דיסקים, לשני אני לא זוכרת. כמה בתי הספר משתמשים בספרים הנוספים? איזה אחוז מבתי הספר? המכוון הוא אחד. זה בדיוק הבעיה שם, אחד מתייחס לספר ספציפי. אתם יודעים, אני מועצת התלמידים? איזה אחוז מבתי הספר משתמשים בשני הספרים האחרים? מכיוון שאין ספר אחר, מן הסתם כל בתי הספר. אמרת שיש 2 ספרים אחרים. שני הספרים האלה קיימים. איזה אחוז מבתי הספר אכן משתמש בספרים האחרים? אני לא יודעת, גברתי, אבל מן הסתם, אם אלה הספרים שיש בשוק, זה מה שמשתמשים בו כרגע. האם נכון להגיד שרוב בתי הספר משתמשים בספר המדובר, להיות אזרחים בישראל? אני לא יודעת. כותבת, אבל אני רוצה את התשובות עכשיו, בבקשה. אני מאוד מקווה שיהיה לי אותם כרגע. הייתם צריכים להכין אותם לדיון. האם לציבור, למגזר הערבי יש אלטרנטיבות לספר הזה, שהם כולם שהם יצטרכו ללמד את השקרים שמופיעים בטיוטה האחרונה שאנחנו שמענו עליה? אינני יודעת. אילה, אפשר גם תשובות לשאלות האלה? כן, אני רושמת.
כן, אדוני, רק את שמך ותפקידך לפרוטוקול. יש שם משהו נכון. אם אתה יכול להתקרב למיקרופון שנשמע כולם. יאיר ברקול, קיימתי משנת 1990 עד 2000 כמנהל המרכזים הפדגוגיים במשרד החינוך, ואני רוצה לומר בצער רב שמעולם לא הייתה התנהלות כל כך בעייתית של משרד החינוך. אני קיימתי תחת כהונתם של ניס זבולון המר ויצחק לוי, דרך אמנון רובינשטיין, ועד שולמית אלוני ויוסי שריד. כל הגוונים, כפי שאתם רואים, מעולם לא היה דבר כזה. חוץ מזה, ההבחנה ברורה בין אזרחות ובין מתמטיקה. ספר לבין מתמטיקה, אין ויכוח, מתמטיקה היא מתמטיקה היא מתמטיקה, זה יכול להיות ויכוח לגבי דרכי ההוראה. אז אוקיי, אז אחר כך מוצאים הנחיות מתודיות, זה סיפור אחר. ספר לימוד באזרחות הוא דבר מאוד רגיש, ולא ייתכן שבניסוחו לא יהיו מעורבים כל הגורמים שמייצגים את כל הקשת הלאוצלגיה הפוליטית, החברתית. אני בכלל נמנע מהמילה פוליטית, ואני אגב, רמב מוסגר, נמנעות, אני לא איש השמאל, לא איש הימין, אני גם הייתי שנים רבות מנוע מלהיות איש פוליטי, כי הייתי ראש מטה הדרכה של ועדת הבחירות המרכזית לכנסת, עד הכנסת לפני האחרונה. אבל דבר כזה פשוט לא זכו לי, ומעולם לא היו תכתיבים, אני אומר שוב, לא מזבולון המר, שהיה ממלכתי לחלוטין, ועד שולמית אלוני, שגם... אז אני חושב שזה דבר שהוא עצוב מאוד. עכשיו אני רוצה לומר, אילו הייתי היום מנכ"ל משרד החינוך, הייתי מוציא, תוך חריגה אולי מסמכות, למחרת הייתי בטח מתפטר מהתפקיד, הייתי מוציא חוזר מנכ"ל, שזה מסמך מאוד רשמי, ומגיע לכל המורים, הייתי מוציא חוזר מנכ"ל עם הדברים, כפי שנאמרו על ידי ריקי טסלר, מכתב של יערי וכו', כדי שהמורים ידעו להתייחס לדברים. אני אומר, למחרת הייתי מתפטר, או שהשר היה מפטר אותי, אבל לא הייתי, אני כאן מייצג על עמותת הסגל הבכיר בשירות הציבורי. יש עניין מאוד רגיש בין, ברור שעובדי מדינה בכירים לא יכולים להכתיב לשר את הפוליטיקה, את המדיניות. והמשר צריך, איך אומרים, לממש את המדיניות שהוא, את האסטרטגיה שלו וכו' וכו'. אבל כל זה עד גבול מסוים, כל עוד זה לא פוגע בערכים, בדמוקרטיה וכו' וכו'. האם לעמדת משרד החינוך לא מגיע לציבור הישראלי לקיים דיון רציני בספר לפני שהוא מתפרסם ואז נשאר בינינו למשך 5 שנים ללא אלטרנטיבה? דיון ציבורי תמיד יכול להתנהל. אז בסיס איזה נתונים הוא אמור להתנהל? אז לכן אנחנו הצענו שברגע שיהיה משהו סופי אפשר לנהל. אבל אז פרטי לא יהיה אפשר לנהל דיון ציבורי מאחר והספר יפורסם ולמשך 5 שנים לא יהיה ניתן להחליף אותו. זה שוב גברתי, אני אדייק. ברגע שנקנה ספר, אנחנו לא מחייבים את התלמידים במשך 5 שנים. בית ספר החליט ללמוד מספר מסוים, אנחנו לא מחייבים. פה, מכיוון שכרגע אנחנו נמצאים בחודש פברואר, התלמידים עוד לא הולכים לקנות לקראת שנת הלימודים הבאה. ככל שיהיה דיון ציבורי שיחייב את תיקון הספר, מה שמאוד יכול להיות שלא יהיה. כמה עותקים מודפסים ברגע שהספר יצא לנו? מה העלות לקופה הציבורית של הדפסת העותקים האלה? אין לי יודעת. אפשר לשאת תשובות גם לשאלה הזאת? על כמה כסף אתם מאמרים פה כשאתם מחכים לדיון הציבורי? ולמה אתם לא שוקלים לפרסם את הטיוטה הסופית שיכולה למנוע את הבזבוז הזה מכספי ציבור? זה מדובר בבזבוז. ממה שאנחנו רואים כאן, עם הנתונים שדווח עליהם על ידי אנשי המקצוע, אכן נמצאים בתוך הספר הזה? ייתכן שמורים ושמנהלים החליטו לא להשתמש בספר. לא ייתכן, יש מכתב שמורים. מועצת המורים לאזרחות הודיעה שהיא לא תשתמש בספר הזה. היא כבר אמרה בצורה מפורשת, הם מפחדים להופיע פה כי הם עובדי משרד, אבל 70 מורים לאזרחות התכנסו ואמרו, אנחנו לא הולכים ללמד את הספר הזה. זה קיים, אתם יודעים את זה. כל מנהלי מחלקות החינוך במגזר הערבי הודיעו לכם בכתב שהם לא ילמדו מהספר הזה. זאת אומרת, 26% מכלל התלמידים במערכת החינוך במגזר הערבי לא ילמדו מהספר הזה. גם אומרים פה, אני רוצה להבין. אני רוצה לומר משהו, נגיד את זה בקצרה, ולא בחוסר כבוד לאף אחד ולעמדות שהוא אומר. כל הדברים נאמרים כאילו הן עובדות. גם הדלפה, הדלפה זה לא פרסום של המשרד. הדלפה זה מישהו שאומר משהו ואומר את זה על אחריותו. כי כשהמשרד רוצה להגיד את עמדתו הרשמית, יש לו דובר. גברתי, אנחנו מבקשים שתפרסמו את הטיוטה כדי שלא יהיו הדלפות, כדי שנתבסס על מידע אמיתי. ואת אומרת לי, אנחנו לא מוכנים לפרסם את הטיוטה. אז זה הדיון. מה ש... אני יכולה להשלים, גברתי?
אם לא, זה בסדר, גם בסדר. אני יודע שאת יכולה מנסה להבין למה אתם נעים לפרסם טיוטה שעליה נערך דיון ציבורי סוער. מכיוון שטיוטות מטבע הדברים הם דברים שהם לא סופיים. כשיהיה משהו סופי, הוא יפורסם ואז אפשר יהיה לקיים דיון. סופי זה יהיה הטיוטה סופית או הספר? הספר. את יודעת מה הייתה תגובת מסרון? ספר אינו טיוטה סופית, זה הספר. תדברי בין המושגים האלה, את יועצת משפטית. את מבינה היטב את ההבדל, את הפער בין המושגים האלה. שאל האדון, אני אמרתי מדובר בספר. אתם לא מתכוונים לפרסם את הטיוטה, אלא להוציא את הספר. לאחר שהספר יצא, או שזה יגזור עלינו בזבוז אדיר של כספי ציבור, כי תצטרכו להדפיס ספר חדש, בגלל שהציבור לא יספיק. חברתי, גברתי. או שאתם תחייבו את אז אני שוב אחזור. א', אנחנו לא מחייבים אף אחד ללמוד מהספר הזה כשיש אלטרנטיבה. אתם רק צריכים להוציא של ציבורים מסוימים, אתם קובעים מדיניות, ואת המדיניות הזאת אנחנו תוקפים. הדבר הנוסף הוא שכולם יוצאים מתוך הנחה, שכל מה שנאמר לגבי הטיוטות, שבסוף הולך להיות ספר עם טעויות, ויכול להיות שיצא ספר בלי טעויות. אבל הנכבה נמצא, יכול להיות שאנחנו לא, זה לא ספר ספציפי. משרד החינוך יודע היטב מדוע החליט לשלוח לפה את היועצת המשפטית, ולא להביא את הנציגים שיכולים באמת לענות לנו לשאלות, ומדוע שאלות מאוד מאוד ברורות שאנחנו שאלנו מראש לא נענות כאן. הדבר הזה, תסלחי לי, לא נעשה בתום לב על ידי משרד החינוך, ובזה אני בטוחה. לא ייתכן שאנחנו שלחנו בצורה כל כך מפורשת מה אנחנו מבקשים שיגיע לדיון הזה, ושאתם הגעתם לכאן בלי תשובות. זה לא ייתכן, ואתם מזלזלים בוועדות הכנסת, ומזלזלים בכנסת, ואתם מזלזלים גם בציבור הישראלי, כי אתם לא מאפשרים לציבור הישראלי לערוך דיון שמבוסס על עובדות. איזו סיבה שבעולם יכולה להיות לזה שאתם לא מפרסמים את הטיוטה הסופית של הספר הזה? איזו סיבה? מה כל כך מפחיד? שהציבור הישראלי יגיד מה? שאלה לגבי ועדת המקצוע, תרשי לי. רגע, אני רוצה עוד דבר לשאלות אחרות שתענו לנו, ואז נוכל גם לדבר פה עם נציגים אחרים. השאלות של סל התרבות ושל התקצוב של הארגונים. לגבי סל תרבות, גם כאן מדובר במתווה שרק נמצא בגיבוש. אין שום מתווה סופי עדיין ועוד לא הוחלט, וכאשר יהיה המתווה הסופי, בהחלט יפורסם ואפשר יהיה לנהל עליו דיון שקוף. האם נכון הדבר שהכוונה היא להחליש את הוועדות המקצועיות ולייצר מסלול שמצזר, מסלול אדום לצנזור יצירות? לא. אז מאיפה הגיעו הידיעות האלה? אינני יודע, צריך לשאול את מי שהפיץ אותן. כלומר, הידיעות האלה המצאה. אני לא יכולה להגיד מה הן, מכיוון שאני לא הוצאתי אותן, אני לא יודעת מי יוציא אותן, אז אני לא יכולה לענות על השאלה הזאת. האם נכון שהמשרד בחר להדיר חלק מכתבי החינוך מרשימת התפוצה שלו בעקבות הידיעה הזאת? גברתי, את לא מתעסקת עם כתבים, אז אני לא יודעת לומר לגברתי, אני בייעוץ המשפטי. אוקיי, ואני אשאל שאלה נוספת. מי האסטרטג התקשורתי היום של משרד החינוך? יש לנו דוברות, גברתי. האם בדוברות, במחלקת הדוברות, מעורב באסטרטגיה ומקורבו של השר משה קלוגף? יש לנו עובד משרד. אני אבקש גם תשובות לשאלה. לא, גברתי, לא, גברתי, יש לנו דובר משרד שנקרא עמוס שביט, הוא מנהל מנהל דוברות והסברה. שאלתי שאלה אחרת. וזה מי שמנהל את הדוברות של המשרד. האם מעורב בישיבות המשרד או מעורב בקבלת החלטות תקשורתיות, כמו למשל ההחלטה להכפיש את היועץ הלשוני של הספר באמצעות חיתות בעברו בפייסבוק? מקורבו של השר שגם זכה במכרז לקמפיין 5 יחידות במתמטיקה, ודובר גם על מכרז נוסף לקמפיין סייבר על פי פרסומים שהיו בשבוע שעבר. האם הוא מעורב, האם הוא יושב בישיבות המשרד? האם הוא מקבל תשלום או לא מקבל תשלום? האם הוא עושה את עבודתו פרו בונו? והאם זה חלק מהאסטרטגיה של המשרד להכפיש אנשים שמבקרים את עבודת המשרד? מעיתונאים ועד לאורחים השונים. אני רק אגיד בוודאות שברגע שפורסם המכתב שלא יצא לשוני, התגובה הראשונית של משרד החינוך, לפחות לשלושה כתבים, הייתה שליחת וואטסאפ על עמוד הפייסבוק של אותו עורך לשוני. שום תגובה עניינית להגיד הבן אדם הזה תומך בשוברים שתיקה. זו הייתה התגובה של הדוברות. מתוך דוברות משרד החינוך זה מה שיצא החוצה, לפחות לשלושה כתבי חינוך. אני רוצה להבין האם זאת אג'נדה שמשרד החינוך מקדם. איזה אג'נדה? בשל בסיס פוליטי של אנשים שהיו שותפים לצוות הזה והביעו ביקורת על הטיוטות של הספר, אותן טיוטות שאתם לא מוכנים לפרסם במקביל. זו שאלה שצריך להפנות לדוברות, לא ידוע לי, לא על אג'נדה כזאת ולא על כל יועץ חיצוני שמעורב בעבודת הדוברות. או מעורב בכלל בעבודת המשרד. אילה, רשמת את השאלות האלה? כן. תודה. לגבי התקצוב של ארגונים, ארגוני היהדות הפלורליסטים? אין תקצוב לארגוני יהדות פלורליסטים, יש מבחן תמיכה. מה? עברנו לנושא השלישי? אנחנו נדבר, נסיים את דברי הפרק בנושא, בשלושת השאלות שהעליתי, ואחר כך אפשר לדון בשלושת הנושאים.
לגבי זה, מבחני התמיכה במשרד החינוך, כמו גם במשרדי הממשלה האחרים, ניתנים לפי נושא ולפי פעילות שמבוצעת. כל עמותה, לא משנה מה הזהות שלה, מה העדפות שלה, איך היא מגדירה את עצמה, שעומדת, שמבצעת את הנושא ועומדת בדרישות מבחן התמיכה, נתמכת. לפי היקף הפעילות שלה, בהתאם למבחני התמיכה. כמה ארגונים פנו אליכם, ארגונים שעוסקים בזהות יהודית, בין עם ארגונים שעובדים בתוך החינוך הפורמלי ובין עם ארגונים שפועלים בחינוך הלא פורמלי, עמותות, מדרשות, כל ארגון שהוא, כמה מתוכם, תחלקי לי אותם לפי זרמים. אנחנו לא מחלקים לפי זרמים. כמה מתוכם אורתודוקסים? אנחנו יושבות בוועדות מעולם, מעולם. אנחנו לא חילקנו לפי זרם. כמה ארגונים? לא חילקתם לפי זרם? לא מחלקים לפי זרם. כמה ארגונים שעוסקים ביהדות פלורליסטית מקבלים תמיכה? לכן אנחנו רואים, אנחנו לא מגדירות אותם לפי זהות, לכן אני הבהרתי מראש, לפי מבחני תמיכה, אנחנו לא מגדירים לגוף אם הוא פלורליסט, אם הוא אורתודוקס, איך שהוא מגדיר את עצמו, זה הגדרה עצמית שלו. לנו יש מבחני תמיכה לפי נושאים. יש תקנה בתוך המשרד ליהדות מתחדשת. לא תקנת תמיכה שלנו יש. ישנה תקנה כזאת, בתקציב המשרד. כאילו זאת התקנה, תתני את הרקע שלך, זאת כבר לא יצאה. יש תקנה. התקנה שלי לא יש מבחן תמיכה. יש תקנה שלא יצאה לפועל, היה מבחן תמיכה שהתחילו לגבש בזמן של השר פירון, יצא להערות הציבור, נדמה לי שקראו לו, מיד אני אגיד, תרבות יהודית ישראלית. זה מבחן שגובש, יצא להערות הציבור, התקבלו הערות והוא מעולם לא פורסם. ונסגרה להערות הציבור. מעולם יצא להערות הציבור, התקבלו הערות הציבור. הוא לא התקדם מעבר לכך כי נכנסנו לתקופת בחירות, היועץ המשפטי לממשלה לא מקדם, לא מאפשר לקדם מבחני תמיכה בזמן תקופת בחירות, ובאותה תקופה הוא נעצר. המשיכו המבחנים הקודמים. סליחה, אני צריכה להבהרה על הדבר הזה. יש לנו תקנה מיוחדת שנקראת התחדשות יהודית. נכון, היא לא הופעלה. היא לא הופעלה מעולם. מעולם. כלומר, 16.5 מיליון שקלים, בתוך סכום של 290 מיליון שקלים שנמצאים בתרבות יהודית, מעולם לא הוכוונו לתקנה הזאת שמעולם לא הופעלה. יש 290 מיליון שקלים בתרבות יהודית? כן. 290 מיליון זה כולל מוסדות. זה לא בתרבות יהודית. לא. במפעלי תרבות יהודית כמה יש לנו? במפעלי תרבות יהודית יש לנו... שלושת התקנות, זה 14, 15, זה כמה? 34. במרכזים מדרשות ומפעלי תרבות יהודית. אני חושבת שגברתי הכניסה לשם את המוסדות התורניים. מצד הזה המתחת? או את שיעורי התורה, שזה עוד 60 מיליון. עוד שיעורי תורה. מדברים כאן על הפרק, על פרק תרבות יהודית, חברים. אני שואלת על השאלה התמיכה, אני אין פה שאלות מכה כרגע. אני שואלת על סך התקציבים, מתוך תקציבי המשרד, גם זאת שאלה שהותמתה לכם מראש, סך התקציבים שמופנים למפעלים שעוסקים בתרבות ובזהות יהודית, כולל מסעות, כולל טיולים, כולל ארגונים שעובדים במדרשות, כולל ארגונים שעובדים במדרשות, מהו סך התקציבים? הוא מחולק, הוא פרוס על פני תוכניות רבות. גם שאלה הזאת נשלחה לכם מראש. אוקיי, אני אתן קצת רקע לגבי זה, לא כל הנושאים שאתה העלית הם לא בתוכנית תקציבית אחת. נכון. הם פרוסים במשרד. אני יכולה לתת קצת רקע על הנושא של תרבות יהודית, יש לנו שלוש תקנות. אני לא מכלילה בתוכם את שיעורי תורה, שזה עוד 60 מיליון. אני מדברת על שאר על המדרשות, על המרכזים להעמקת החינוך היהודי ועל מפעלי תרבות יהודית. כל הדברים האלה זה תקנות שמאז ומתמיד גם הפלורליסטים, העמותות הפלורליסטיות, נתמכו בהן. עכשיו, מה שהתבקשנו לתת... איזה עמותות נתמכו שם? אני מוכנה לפרט. זה סמונית, מכון שכטר, בינה מרחבים, אלמה, אלול, מרכז הרצוג, כל אלה בסך של 1,000,035 נתמכו ממפעלי תרבות. 1,000,035 לכולם יחד או לכם? לכולם יחד. אם את רוצה שאני אפרט לכל אחד, יש לי פה. רגע, שנייה. 1,000,035, כמה ארגונים כרגע תעל? כמה? 3, 4, 5, 6 ארגונים. 6 מהארגונים הפלורליסטים נתמכו ב-1,000,035. נכון. בשעה שלמשל מנהלת הזהות היהודית נתמכה ב-2013-2014 כל שנה ב-17 מיליון שקלים. מנהלת זאת יהודית היא לא במשרד. לא, בוא נעשה, בוא נדבר. ארגונים פלורליסטים. אני רוצה לעשות סדר. אני רוצה לעשות סדר וזה חשוב, כי אז, את יודעת, יש שוב פעם, אנחנו מערבים נתונים ואנחנו מקבלים שקיפות שלא נכונה.
אנחנו מדברים על תקנה מסוימת שנקראת מפעלי תרבות, מספרה 490-104, כשהתקציב היה בשנה שעברה, בסוף השנה, תקציב על שינוייו, 6,618,000. מתוכם נתמכו הארגונים הפלורליסטיים ב-1,035,000. זאת תקנה אחת. עכשיו, אם את רוצה, נעבור לתקנה השנייה, למרכזים להעמקת החינוך היהודי. זאת תקנה אחרת, שהתקציב בסוף 2015 עמד על 17,477,000. מתוכה נתמכו גם ארגונים פלורליסטיים, מרחבים, מרכז הרצוג, קדם, דרור ותלם, בסכום של 1,155,716,000. עכשיו, כשאת שואלת למה הסכום יחסית שהם מתמחים הוא נמוך לעומת הסכום הכולל בתקנה, זה פונקציה של פעילות. זה פונקציה של פעילות. כל הגופים שמגישים לתקנה הזאת מקבלים את הסכום באופן, זה מתחלק באופן שוויוני. ככה שאם, אז נראה לך שהסכום... מה? יש לנו פה קריטריונים, כן. תוכל להעביר אותם לוועדה? אין בעיה. אנחנו נעביר את שלושת התקנות האלה, את הקריטריונים. תוכל לקרוא? אני יכולה? מה? כן. נעביר אותם. נעביר אותם. תקריא אותם שנייה. אני יכולה להעביר את זה במייל. אנחנו רוצים לשמוע אותם פה, כדי שנוכל לבדוק להם את הקריטריונים. תגיד שהם יגיעו לפה. זה קריטריונים שמאושרים על ידי היועץ המשפטי לממשלה. כן, והם שקופים, הם פורסמים. אני עדיין שואלת מהם הקריטריונים. אוקיי, אז אנחנו נדאג להעביר אותם. אני התבקשתי להביא את הסכומים, זה מה שאני הבאתי. אפשר להמשיך או ש... חלק מהארגונים האלה, אם אני טועה, אסור להם לקבל תמיכה כפולה, נכון? על אותה פעילות? על אותה פעילות, על פעילויות שונות הם יכולים לקבל. כלומר, יכול שארגון מקבל תמיכה... נכון, יש לנו כמה דוגמאות שהם מקבלים בשלו. מקבל תמיכה נוספת ממשרד הדתות נניח, ותמיכה... אם זה פעילויות... נניח ממשרד החקלאות? לא אמור להיות. בשביל זה בודקים, כאשר משרדי ממשלה שונים תומכים, יש בדיקה בין משרדית כדי לראות שלא נתומכים על אותה פעילות. כדי למנוע כפל תמיכה. למנוע כפל תמיכה. יכול לארגון להתאמך מכמה תמיכות, גם בתוך המשרד וגם מחוץ. זאת אומרת, שיעור אחד שהוא מעביר בבתי ספר, הוא יכול להתאמך על ידיכם? לא. והטיון שהוא מעביר לבתי ספר, הוא יכול להתאמך על ידי ארגון אחר, על ידי משרד אחר. לא, קודם כל, התקנות תמיכה האלה, אנחנו לא תומכים בבעלויות על בתי ספר, אבל על אותה פעילות הוא יכול להתאמך רק פעם אחת. על פעילות אחרת הוא יכול להתאמך במבחן תמיכה אחר. מה קרה לתקנת ההתחדשות היהודית? מדוע במשך כל הזמן שעבר מאז הבחירות, אנחנו בקרוב לשנה מהבחירות, לא חידשתם אותה? החליטו לא לקדם אותה. למה? מכיוון שתקנות תמיכה מטבע טבען, הן ביטוי של מדיניות. החליטו שמעדיפים את המבחן הקיים. מה המדיניות שהן הביטוי שלה? תקנת תמיכה מביאה את מפעלי תרבות יהודית על פני המבחן התיאטיותה ש... בסופו של דבר לא הבשילה לסתם. מדוע אמר השר שלא הוקפאה התמיכה התקציבית? לא הוקפאה. התקנה הזו, התקנה שהייתה קיימת, המשיכה, היא לא הוקפאה. לא, התקנה בוטלה, היא הופסקה. היא לא קוימה, היא לא נולדה. היא לא נולדה, ומכיוון שמעולם לא התחילה, אז אי אפשר להקפיא משהו שעוד לא התחיל. כל הכסף שהיה בתוך התקנה הזאת בתכנון, הוא עבר לאותם ארגונים בתוך התקנה השנייה? לא, זה לא עובר. כסף לא עובר לארגון מסוים, הוא לא צבוע היה לארגון. היה בתקנה הזאת תכנון של 16.5 מיליון שקלים. האם ה-16.5 מיליון שקלים האלה יעברו לתקנות אחרות? כפי שהם לתקנה אחרת, והוא עברו לאותם ארגונים. קודם כל, לא היו, אפשר לתקן, לא היו 16 מיליון. מדובר על תקציב במשך שנתיים, שבתקנה הזאת בכל שנה היו 8 מיליון שקל. שהם היו מיועדים. לתקצב את התקנה הזאת, אבל בסופו של דבר התקנה לא הופעלה. מדברים על 15 ו-16. על 15. אז אנחנו מדברים על 16 מיליון שקלים. על 16. האם 16 מיליון שקלים הועברו לארגונים של התחדשות יהודית? לא. אז מדוע אמר השר במליאה בתשובה שהוא ענה לי, שהתמיכה באותם ארגונים פלורליסטיים, הוא הדגיש, גדלה? כי יכול להיות שהכסף באותן תקנות שמהם הם נהנים. לא יכול להיות. איפה הכסף נמצא? זה כסף, זה דבר ממשי. אפשר לדבר על זה כאילו... אתה לא צעיר שנה שעברה לא חולק. ב-2015 הוא לא חולק, הוא נכנס בסופו של דבר לסוף של המשרד. כלומר, מה שהשר אמר במליאת הכנסת לא היה מדויק. ב-15 התקציב לא השתמשו בתקציב. אין כסף שמיועד, שוב אנחנו מסבירים. לא, לא, אני לא צריכה להסביר שוב, אני מבינה מצוין. כסף מיועד לפעילות. אני רוצה בבקשה תשובות מאוד פשוטות. לא מכבסת מילים.
16 מיליון שקלים על פני שנתיים, 2015 ו-2016, אני מזכירה לכם שהתקציב ב-2015 הוא עבר בנובמבר של 2015, כלומר סוף השנה. אנחנו מדברים על 16 מיליון שקלים שיועדו לתקנה של התחדשות יהודית, כלומר לארגונים פלורליסטיים שעוסקים בזהות יהודית פלורליסטית, חילונית, זהות יהודית שמורכבת מהזרמים השונים ביהדות חוץ מהזרם האורתודוקסי. יש פה מגוון רחב של ארגונים שכמו שאנחנו רואים בשנים הקודמות הוקצבו לא רק בחוסר, אלא באמת, הגרושים של הגרושים, אולי רק כדי לומר שהם מתוקצבים בכמה שקלים, ממה שמשתמע מהנתונים שאתם פה פרסתם. התקנה הזאת הוקפאה במשך 10 חודשים שעברו מאז הבחירות, לא החלטתם לחדש את התקנה הזאת. היא לא הוקפאה, היא לא קיימת. אוקיי, 16 מיליון השקלים שהיו אמורים להיות בה, על פי התכנון התקציבי, הועברו לאן שהוא. לא. הם לא עוברו, עד סוף השנה הם נשארו בתקנה הזאת, בסוף עד 2015? כן, עד סוף 2015 הם נשארו בתקנה הזאת, ובסופו של דבר לסגירת השנה זה מקבלת את זה, לא השתמשנו בזה. אז מה קרה ל-8 מיליון שקלים? זה נכנס לתוך הרזרבות של נושאים אחרים, כי במהלך כל השנה... לאיזה נושאים אחרים זה עבר? זה לא ניתן לנושא ספציפי. עד הרגע האחרון עברו על 8 מיליון שקל. סליחה, 8 מיליון שקלים. בסופו של דבר, אפשר להסביר משהו? בסוף השנה אנחנו בודקים את מה שבוצע ולא בוצע, ומניידים לפי הביצוע, מעבירים מפה לשם. אז אני שואלת מה, איפה השם? לאן זה עובר ספציפי? 8 מיליון שקלים זה כסף שכדי להעביר אותו, אתם נדרשים לאישור של ועדת כספים. נכון. לאן הועברו הכספים? אז אני אבדוק את זה. כי אני לא רוצה להעביר מידע שהוא... ולאן מועברים יתר ה-8 מיליון? ה-8 מיליון ב-2016 קיימים בתקנה. איפה? באותה תוכנית. איזה תקנה? 490, יש שם התחדשות יהודית. כמה מתוכה? לא התחדשות יהודית, אמרת שהיא פורקה. לא, יש תקנה תמיכה, אין לה קריטריונים, אין לה תבחינים, אז אי אפשר לבצע אותה. אין שום כסף שהוא במחסן, אתם הולכים להעביר אותו למקומות אחרים. הוא נמצא שם, כן. אתם יודעים שתעביר אותו למקומות אחרים. לא יודעת, אם יחליטו על מדיניות מסוימת, אז התקנה הזאת קיימת, היא לא נעלמה. אז יש את התקנה, יש בה 8 מיליון שקלים לשנה, אין שום אפשרות להעביר אותה לארגונים כי אין שם קריטריונים, ולמרות כל זה השר עמד בדוכן על דוכן הכנסת ואמר שהתקציבים לארגוני ההתחדשות היהודית לא הוקפאו אלא גדלו. תאמרי לי עכשיו על מה בבקשה התבססו המילים האלה של שר החינוך. נתונים, מידע, אנחנו לא מדברים על שמועות. מה נתונים? אני אגיד לך, בואי ניקח לדוגמה את תקנה של 490-104 מפעלי תרבות. היא באמת גדלה, כי בבסיס היא הייתה 1,588,000 ב-2015, ונוסף לתקציב נוסף של 3 מיליון, ואחר כך נוסף עוד תקציב, ובסופו של דבר הגענו ל-6,618,000. זה יכול להגיד שהתקנה הזאת היא גדלה. זאת לא התקנה הזאת. אז את מדברת על התקנה שלא יצאה לפועל, אבל אני מדברת על תקנות שהגופים הפלורליסטיים גם מקבלים מהם. אז יכול להיות שלזה השר התכוון. לא יכול להיות. אנחנו מדברים על מספרים, על כסף. הכסף הזה הוא כספי המיסים של אזרחי ישראל. זה לא הכסף שלכם, עם כל הכבוד. איפה הכסף הזה נמצא? את שואלת, הכסף ההוא או הכסף הזה? את שאלת שאלה, השר אמר שהוא תגבר את התקנות האלה. אז אני מראה לך דוגמאות שהוא תגבר את התקנות. אני מבקשת לדעת. הסכומים האלה שהיו אמורים ללכת לארגוני התחדשות יהודית, ענה לי השר ישירות בקולו ובפניו, ענה לי שהכסף הזה גדל ולא הוקפא. על איזה נתונים הוא התבסס? על תקנות שכן קיימות. תאמרו לי, אז בכמה גדל הכסף לארגונים הפלורליסטיים? את אמרת לי לפני שנייה שאין דרך להגיד את זה, כי אתם לא עושים פה את זה. אני לא עושה, אני יכולה להגיד לגבי, את רוצה לדעת לגבי כל עמותה, אנחנו יכולים לתת את כל, כמה קיבלה כל עמותה. אני רוצה לדעת לגבי כל עמותה. אז יש לי רעיון. אנחנו ניתן לך את העמותות האלה שאני פירטתי, כמה הם קיבלו ב-2014 מול 2015, ותראי את הגידול. ומול 2016? מול 2016. אוקיי, 2016 עדיין לא יש הוועדה, לא התכנסה. ומה התקציבים שהובטחו להם? אוקיי. אז בואו... מה זאת אומרת, בי התקנה הזאת?
יש לך את הנתונים על הפנייך, אפשר פשוט להעביר אותם לוועדה שנוכל לראות את זה? אנחנו נוכל, תראה, יש לי פה רק את 15, אנחנו נכין טבלה עם 14 ו-15. 16 הוועדה עדיין לא התכנסה, אנחנו נוכל להגיד כמה יש בסך הכל בתקנה, אבל את החלוקה רק אחרי שהוועדה תשאיר. יש לנו נציג של אחד הארגונים? כן. להעביר. מיה? אורלי ברון שיקור. אורלי, אתה רוצה לדבר בו, תצטרפי אליי. אני רוצה 3 שנים אחת. מדברים, השמת 15. אורלי ברודי שקורי מעמותת שערים, הגשמת יהדות ישראלית. אני חושבת שהדיון פה הוא בעצם דיון על עתידה של מדינת ישראל והעם היהודי. אני חושבת שצריך לומר את זה. אנחנו מדברים פה על החשיבות של לאפשר לכל יהודי ישראלי באשר הוא נגישות להוויה, לזהות ולתרבות יהודית שבבסיסה פתיחות, כבוד ומחויבות לישראל יהודית ודמוקרטית. ואת האפשרות לעצב את זה בהתאם לערכיו ולאורח חייו. עכשיו, עם כל הכבוד לנתונים שנאמרו פה, יש פה עיוות היסטורי שקיים במשך כל 67 שנות קיומה של מדינת ישראל. מהקמת המדינה ועד היום, מדינת ישראל לא מכירה בצרכים הזהותיים והתרבותיים של ציבורים שלמים במדינה שלנו, שהם דרך אגב הרוב. שרואים ביהדות תרבות, מסורת, מורשת, משפחתיות, קהילתיות, חיבור למקום הזה. מה שבעצם קרה כאן זה כשל שוק, וצריך לומר את זה. אנחנו רואים בכלל בחברה הישראלית פריחה עצומה ועניין שהולך וגדל, צמיחה של עשרות ארגונים, יוזמות ופרויקטים, שבעצם מאפשרת למאות אלפי יהודים ישראלים להתחבר ליהדותם ולקחת בעלות על יהדותם. אם זה ללכת ללמוד בבתי מדרש, להקים ולקחת, להיות חלק מקהילות, לקיים פעילויות בבתי ספר. מה קרה פה עם התקצוב? מה היה התהליך? כמה כסף אתם בסופו של דבר קיבלתם? איך עובדת ההתנהלות מול משרד החינוך כדי לקבל תקציב מהמשרד? מה שקורה שבעצם במשך שנים יש מספר מצומצם של תקנות במשרד החינוך, שלוש תקנות שנמצאות באגף לתרבות תורנית, ותקנה אחת שנמצאת בתרבות חרדית, שיעורי תורה, שהיא בוודאי חלק מהשיח פה, והנתונים פשוט עצובים. אנחנו רואים במשך שנים מעט מאוד ארגונים שניגשים ומצליחים לנגוס משהו מהדבר הזה. אנחנו לפני שנתיים, בתקופתו של שי פירון, נכנסנו לתהליך של שינוי תקנת תמיכה באמת שנקראת מפעלי תרבות יהודית. בעצם זו תקנה שהולכת לתחום בתי המדרש. ומתוך מטרה להתאים את הקריטריונים, כל התמיכות האלה, הקריטריונים שלהם לא מספיק מותאמים לפעילות הענפה שקורית בשטח. ולא סתם בתמונה כזאת, שזה מגיע רק לפלח מסוים. מה עם הקריטריונים של התמיכה למשל של בתי המדרש? מדוע? הם אומרים שהקריטריונים שהקריטריונים שוויוניים, שאין שם אפליה בין ארגון לארגון. מה הופך את הקריטריונים ללא שוויוניים לכאן? התרבות, למשל בבתי מדרש, המינימום שעות שנדרש. מה לעשות? רוב החברה החילונית לא יושבת 3 שעות כל ערב, או פעם בשבועיים. להתעמק בארון הספרים היהודיים, בכל זאת אנשים, בעלי משפחות, יושבים שעה וחצי. אז זה למשל לדוגמה. אני ככה, אני מנסה להיזכר כי זה לא לפניי, בכל זאת יש הרבה תקנות תמיכה, ולריקי אולי את... אני יכול לעזור לה שנייה? כן, אפשר, אני רק, אני פשוט מנסה לברר פה על המחשב של... אני יכולה... איך עובדים לתקנה השנייה? איזה מה? יש מפעלי תרבות, מפעלי תרבות יהודית, את יכולה להיכנס לאתר... לא זוכר מכיוון שמי שהיה צריך לעשות את העבודה הזו אני, אז אני יכולה לומר לך עובדתית, אם אנחנו כבר מדברים על עובדות,
שלא היה רק צריך לחתום עליה, מכיוון שהיו הערות הציבור, והיה צריך לכלול אותן, והם לא נכללו, והערות הציבור צריכים עוד לעבור למשרד המשפטים, ורק אז זה יכול לעבור לחתימה של השר ולפרסום. ולכן, אז מיטב ידיעתי זה היה כבר בתהליך יותר מתקדם. אז מכיוון שאני זאת שטיפלתי בזה, אז אני מיטב ידיעתי במקרה הזה גם אומרת. עכשיו לגבי בתי מדרש, אני רציתי רק לדייק, לחדד זה. מכיוון שכמו שאומרת החברה פה בבתי מדרש, קודם כל בתי מדרש זה באמת משהו שנותר על פי מידותיו של, של דווקא מה שהיה קרה בשטח. בשלב מסוים אכן הייתה בקשה, וזה גם מה שמופיע בתקנה של מפעלי תרבות היום, לקצר את משך הזמן, כמו שאומרת חברה כאן, ולכן יש מה שנקרא בית, בית מדרש ובית בית מדרש קצר או משהו כזה, את יכולה לראות את זה שם בתוך הקריטריונים. זאת אומרת שכבר במהלך השנים היו כל מיני דברים שתוקנו בתוך המבחן עצמו, כדי באמת להתאים למציאות גם הזאת של פחות זמן. ולכן אני אומרת שוב, המבחנים הם זה, צריך פשוט להגיש בקשות ולעמוד בהיקפי הפעילות, והתמיכה נגזרת להיקפי הפעילות. אם המבחנים הם שוויוניים, איך יכול להיות שרק 4% מהתקציב הולכים בסופו של דבר לארגונים שהם לא אורתודוקסים? כי יכול להיות שהפעילות שהם עושים היא בהיקף יותר קטן. לא יכול להיות שתקצוב אתה מביא לפעילות, כלומר אם לא מתקצבים אותם, סביר להניח שתהיה להם פחות פעילות? אני מתארת לעצמי שאם מישהו מגיש בקשת תמיכה ועומד בהיקף, הוא יקבל בהתאם, הרי הניקוד הוא שוויוני. תמיכה ניתנת, המבחן תמיכה זה קיים ב-2002. אבל אתם רואים שהמבחני תמיכה האלה לא רלוונטיים למה שארגונים האלה מנסים לעשות? אני רוצה להגיד לגבי, גם המבחן שמדברים עליו, הוא לא היה חדיפה כל כך שנה. אני אומר לך את זה, אני אומר לך את זה רגע אחרת. המטרה היא של כולנו פה, של כולנו, היא שתלמידי ישראל, לא רק תלמידים, גם משפחותיהם כשמדובר בארגונים האלה, יזכו לחופש המלא ולעצמאות כשהם בוחרים לעצמם באיזו דרך של הזהות היהודית, של הזהות הישראלית, הם רוצים ללכת. אנחנו רוצים לאפשר לקהילות לממש וליישם ולחנך על פי התרבות שלהם, על פי האמונות שלהם. אנחנו רוצים לאפשר את ההטרוגניות, ועם זאת גם לשים את הבסיס, להניח את הבסיס לגיבוש של זהות ישראלית על ידי כלל הציבורים בחברה הישראלית. בתוך הנושא הזה של השיח היהודי, זה דבר שהוא צריך להיות מובן מאליו, שאנחנו רוצים לאפשר את כל הזרמים ביהדות, שאנחנו רואים בזה, בחילוניות סוג של יהדות, הרי לא יגיד חלילה המשרד שחילוניות היא לא יהדות, אני מניחה. ואם זאת האמונה, וזאת הדרך שהולכים בה, וזאת האמונה לפי מה שאני מכירה, לפחות מההצהרות הרשמיות של משרד החינוך, איך יכול להיות שכשאתם רואים שרק 4% מהארגונים המתוקצבים הם לא אורתודוקסים, אתם לא הולכים ומשנים את התקנות. ככה שיתאימו ויאפשרו ליותר זרמים מהיהדות לבוא לידי ביטוי בתוכנית. אני רוצה לומר משהו לגבי הפלורליזם שרצוי, אנחנו שותפים לאותה דעה. ולכן מה שאני אומרת, השר שותף לדעה הזאת, אולי צריך לשים את הפיל הזה סוף סוף על השולחן. המשרד לא מעוניין בפלורליזם, הוא רוצה מדינת לאום אתנית. מה העמדה הרשמית? סליחה, מה העמדה הרשמית של המשרד? אני יכולה רק לייצג את העמדה הרשמית של המשרד, שלא רק שמעודד, אלא שגם, אם גברתי דיברה על תלמידים, אז במזכירות הפדגוגית, מעבר לתמיכה, כמו שדיברנו קודם במפעלי תרבות יהודית, במרכזים ומדרשות, מרכזים ומדרשות, מרכזים אגב זה בתוך החינוך הממלכתי, מדרשות זה יכול להיות גם למבוגרים. יש לנו התקשרויות בהיקפים לא מבוטלים, גם לגבי תלמידים, במיזמים משותפים, עם ארגונים שאני, אני שוב אני אומרת, אני לא מסתכלת, אבל אם גברתי אומרת ארגונים פלורליסטיים, עם מכון הארטמן שמפעיל את תוכנית בארי לזהות יהודית ישראלית, אם אנחנו מסתכלים מתשע"ב, עד היום החלק שהמשרד השקיע פה זה 11.5 מיליון. אם אנחנו מסתכלים על התקשרות עם טלי, שזה פיתוח תרבות יהודית ציונית במוסדות חינוך, יש פה כ4 מיליון במשך השנים מתשע"ב. אם אנחנו מסתכלים על התקשרות של המשרד עם קיח לביצוע תוכנית מארג, יש 4,150,000. לכן אני אומרת, בסופו של יום, יש לנו עם ארגונים אחרים, הילדים כן מקבלים גם דרך ההתקשרויות של המזכירות הפדגוגית. לא כל המשרד הוא רק התקנות תמיכה הספציפיות האלה. יש כידוע המון פעילויות, גם של מנהל חברה ונוער, אם יש ארגוני הידברות בין דתיים לחילונים, של כל מיני פעילויות נוספות שאנחנו עושים. לא כולם רק יהדות בזרם אחד, בוודאי שלא. מי מנהל את, את כל מערך קריטריונים והקריטריונים? תלוי באיזה תחום, כי קריטריונים הולכים לפי תחומים, כל יחידה אחראית על הקריטריונים שלה, כל הקריטריונים מאושרים.
באיזה מנהל? של אותם ארגוני הזהות יהודית, של המפעלים, של המכונים, מי מנהל את זה? מי היחידה המקצועית? האגף לתרבות חרדית. מדוע הגשר? האגף לתרבות תורנית הוא המנהל את המערך. הנה, החינוך המערכתי פלורלי. סליחה, שנייה. האגף לתרבות תורנית הוא לא רק ליהדות פלורלי, הוא לא רק ליהדות כזאת או אחרת, הוא מייצג את כולם. המבחן תמיכה הוא עם זה, והוא גם מאושר על ידי היועץ המשפטי לממשלה. מבין המעצבים שבאותו מבחן תמיכה יש, מה הרכב הוועדה שמייעצת לגבי מבחני תמיכה? סליחה, קצת חוצפה להגיד, אני תחנת המרכזים זהות יהודית חתומה עליה יולי תמיר. בסדר, כולם מסכימים שהיא לא נמצאת בצד הימין של המפה, היא זאתי שחתומה. את דיברת מקודם על ועדת... אתה תקבל את רשות הדיבור, עד מעט, לא תתפרץ כרגע לדבריי, מספיק. את דיברת מקודם על ועדת אזרחות שאין לה מספיק הרכב. אתה לא תתפרץ לדבריי, אתה לא תתפרץ לדבריי כרגע. אני שואלת, מהו ההרכב של האנשים שקובעים את הקריטריונים? אנחנו לא קובעים אנשים לפי האמונות והדעות שלהם, אנחנו עובדי מדינה, ואנחנו עושים את העבודה שלנו בלי קשר לזהות הדתית, האמונית או אחרת שלנו. מה הם הזרמים? אנחנו מדברים פה על זרמים שונים. אני לא יודעת, אני לא שאלתי, אני יושבת, אני עובדת. האם כל הזרמים מיוצגים בתוך ההרכב הזה של הבחינה? הרי כשאנחנו, סליחה, יש פה לא עניין שהוא רק עניין של נימוס. אנחנו מעצבים את תוכנית, הם גם נבחנים להראות הציבור. אני אסיים את השאלה שלי. אנחנו מעצבים מבחני תמיכה, ואנחנו מעצבים מדיניות לגבי איך ילמדו, איך תלמד הזהות היהודית בבתי הספר. הגיוני שמאחר ויש פה זהויות שונות, שהן מטופחות על ידי זרמים שונים ביהדות, יהיו בהרכב כזה, זה רק הגיוני, יהיו בהרכב כזה נציגים של כל הזרמים האלה, שיוכלו להגיד מה באמת קורה בשטח, הם בסופו של דבר אנשים שנמצאים בשטח. אז מי שאחראי על ההתקשרויות האלה של המזכירות הפדגוגית, זה האגף שבראשותה של צילה? צילה מירון. צילה, איך זה נקרא אגף? ראשון. צילה מירון. ואני מתארת לעצמי ששם, מי שמייצג את זה, מייצג את העניין לאשורו. והרכב הזה שומע את העמדה של כל כשהוא קובע למשל קריטריונים לתמיכה? כשקובעים קריטריונים לתמיכה, בוודאי. קריטריונים לתמיכה בנויים, כמו שסיפרנו קודם, על זה שהמשרד מגבש אותם, מקבל את אישור היועץ המשפטי. מי מגבש אותם? היחידה המקצועית בדרך כלל. מי יושב שם? מי שיושב, כל בעיות התפקידים. האם יש נציגות לכל הזרמים? אני, גבירתי, אני מעולם לא שאלתי אנשים שעובדים איתי מה הדעות, האמונות והדעות שלהם. בין אם זה מישהו חרדי, בין אם זה מישהו ש... שואלים את הארגונים לפני שאתם תקצבים אותם, אלה הקריטריונים. אבל בגלל זה ההערות, זה מפורסם להערות הציבור, ואז כל אחד יכול להעיר. זה בדיוק המטרה של פרסום להערות הציבור של תקנות התמיכה, זה נמצא בתוך הנהלים הרגילים. האם המשרד שקל לבחון מחדש את הקריטריונים לאור העובדה שרק 4% מהארגונים שעוסקים בזהות יהודית אינם ארגונים אורתודוקסיים? כאשר מגיעות פניות וזה שוקלים מזמן לזמן, וכן גם התקנה שמפעלי תרבות יהודית תוקנה כמה פעמים בעקבות בקשות. למשל, מה שהסברתי בעקבות הערה של החברה כאן לגבי בתי מדרש, שבאמת השעות היו יותר ארוכות, ואנחנו קיצרנו ועשינו גם בית מדרש קצר. אני רוצה לומר, יש היום קרוב ל-100 ארגונים, ארגוני יהדות ישראלית. אתם נותנים פה דוגמאות של 4 ארגונים שהם משתתפים במיזם משותף, עוד 5 ארגונים שנכנסים לתקנה של עבודה ופעילות במערכת החינוך הממלכתי. 4, כמה יש שם? 5 ארגונים? אני לא יודעת. לא, אני אומרת, אני לא יודעת, כי יכול להיות שיש תוכניות שגם בתי הספר רוכשים, יש לנו מאגר תוכניות, יכול להיות שזה גם נמצא שם. מדובר ב5 ארגוני יהדות ישראלית שמצליחים להיכנס לתקנה שמדברת על פעילות במערכת החינוך הממלכתית. אוקיי, יש פה איזה בעיה. מסכימה איתי? מפעלי תרבות יהודית זה לא בתוך מערכת החינוך הממלכתית. זה מפעלי תרבות יהודית איננה מיועדת לתלמידים, אולי... לא, אני מדברת על תקנת המרכזים. המרכזים. כן. שוב אני אומרת, אני לא יודעת מה הבחירה להיכנס או לא להיכנס. איך אתם מגיבים לפניות שמגיעות מבתי הספר ומהורים לתלמידים שאומרים, אני שלחתי את הילד שלי לבית ספר ממלכתי רגיל, ואני מגלה שעובר בתוך בית ספר הזה שיעורים שהם מטרתם החזרה בתשובה. לגבי המרכזים, אני מזכירה שאנחנו תומכים בעמותות בית הספר, הוא זה שבוחר איזה פעילות הוא מזמין. בשביל זה צריך לקבל מגוון רחב של אפשרויות לבחור מתוכן. ככל שיבואו אני אשוב. אנחנו רואים שאין מגוון, אם רק 4% הם ארגונים פלורליסטיים. אין מניעה שארגונים יבואו, יעמדו במבחן התמיכה ויבצעו פעילות. אבל נראה שהם לא יכולים לעמוד במבחן התמיכה. ו...
גברתי, אם טוענים לכזה היקף של פעילות, אז אני מתארת לעצמי שאפשר. יכול להיות שארגונים לא רוצים, אני לא, באמת לא יודעת מה. יש פה עוד נציגים שרוצים לומר, מי אתה אדוני? איתי דרניק, אני מנכ"ל של זהות, זהות זה גוף קרק של עשרות עמותות, שגם נתמכות על ידי אגף לתרבות עירונית ועל ידי משרד החינוך. כמה תקצוב אתם מקבלים? בתקנת המקדמיות. כל עמותה מתקצבת על פי ימי התלמיד שלה. חשוב לי להדגיש שאותה... כמה בסך הכל? סך כל העמותות, כולל אגב אותם עמותות... עמותות שאתה מייצגים. עמותות שאנחנו מייצגים, סך כל העמותות, מגיע לסדר גודל של 16 מיליון. 16 מיליון? מתוך 18 מיליון. זאת אומרת, העמותות שאנחנו מייצגים, בסדר, לא סך כל העמותות. מתוך 18 מיליון של התקנה, 16 מיליון שקלים. נכון, נכון. בואי שנייה נעשה סדר במספרים. בסדר, אותם עמותות שמקודם מכירים אותם, והעמותות שנחשבות התחדשות יהודית מתקדמת, מתחדשת, אגב, את חלקם אנחנו גם מייצגים, בסדר? כמה? למשל את הרצוג, לצורך העניין, שהוא יושב ראש של פנים גם, שזה גוף ההתחדשות מהדבר. כמה ארגונים? אז תני לי לדבר ברשותך, שעכשיו דיברת, לא הפרעתי לך? לא הפרעתי. לא, לא לך. זה שבדס. בכל אופן, אותם ארגונים עושים 32 אלף ימי תלמיד. עכשיו, תקנת התמיכה, בסדר, אולי אם לא דוחות, אני טיפה יותר בקיא, תקנת התמיכה מוקמת 70% מימי תלמיד ו-30% מניקוד. 70% מימי תלמיד, מתוך 860 אלף ימי תלמיד שהיו בשנת 2014, הארגונים, אותם ארגוני התחדשות יהודית, בסדר, ואני לא רואה הבדל, גם אני, כמו היועץ המשפטית והחשבת, אני לא מבדיל בין ארגון התחדשות יהודית או לא התחדשות יהודית, אבל יש כאלה שבוחרים לעשות את ההבדל הזה, אני לא עושה את ההבדל הזה, מבחינתי כל מי שמעביר בבתי ספר זה מבורך. פעילות. כל מי שמעביר? כל מי שמעביר פעילות בבתי ספר זה מבורך, עכשיו פשוט איך תתני לדבר. הם עשו 32 אלף ימי תלמיד, מתוך 860 אלף ימי תלמיד. בסדר, 3% מסך הפעילות. עכשיו, אין שום מניעה שעמותה, עמותה צריכה לעמוד ברף מינימום, כמו שאמרת, של 4,000 ימי תלמיד. אין שום מניעה. צריך שנתיים פעילות להוכיח, לפני שאתה מתחיל להתאמך. בכלל, בכל משרדי הממשלה, אתה צריך להוכיח שנתיים פעילות. אין שום מניעה שהם ישווקו את עצמם לבתי הספר, יעשו פעילות ויתמכו. בשורה התחתונה, בתי הספר בוחרים את היהדות האורתודוקסית, אותה יהדות... לא, אני מכירים את כל הכל, רגע, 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 מה? אני לא רוצה... אתם יכולים לספור את שירותיו. א', אני רוצה לשאול את השאלה. עמותות שנתמכות, עמותות שלא נתמכות. כמה עמותות נמצאות תחת הארגון שלכם, תחת ארגון זהות? סדר גודל של 40 עמותות. 40 עמותות, הם הצליחו לקבל 16 מיליון שקלים, מתוך 18 מיליון שקלים. לא כל העמותות, חלקם, לא כל העמותות. האם יש מאפיינים פוליטיים לבחירה של הקריטריונים? אין שום מפעלים פוליטיים, אני גם אמרתי לך לפני... מאפיינים פוליטיים. רגע, אני אמרתי לך לפני, המאפיינים היחידים הפוליטיים שיש בקריטריונים של העמותות זה המאפיינים של יולי תמיר, כי יולי תמיר חתומה על תקנת התמיכה, ויש בהתייחסות, ויש בהתייחסות למטה שנער ולהמון המון ערכים פלורליסטיים. מדוע שלחת מכתב פנימי לחברי אותם עמותות, ושם אתה ביקשת, אני מצטטת, להודות לאנשים שפעלו למען הגדלת התקציב, לא רק בנט, אלא גם השרה איילת שקד, חבר הכנסת ניסן סלומינסקי, ומנכ"ל הבית היהודי ניר אורבך, וגם כתבת, ואני שוב מצטטת, אנו מבקשים שכל אחד ואחד מכם יתקשר וישלח הודעה להודות להם על כך, ככה כתבת למנהלי המרכזים. אין שייכות פוליטית, ואין שייכות פוליטית. בסדר, אז מה אתם תלכו לענות? אז אני אענה ברשותך. בבקשה. המייל ששלחתי, כמו עוד מיילים נוספים ששלחתי, שלא הגיעו אליי, משום מה מהתכתבויות פנימיות, שלחתי גם להודות לשי פירון מייל, ושלחתי גם להודות לחברי כנסת מהליכוד, וכן גם שלחתי להודות לחברי כנסת מסיעות אחרות, וכל מי שעזר באותה תקופה, ביקשתי להודות לו כן, וברוך השם, בזכות עזרה של אנשים, והבאנו חברי כנסת מכל הסיעות, כן, כל הסיעות, גם ממפלגת העבודה, גם ממפלגות אחרות, הבאנו לעשות סיורים בפעילות, עכשיו שתביני, אותם ארגונים אורתודוקסים שאת כל כך מתעקשת, שאת כל כך מתעקשת, שהם מייצגים חלק קטן מהחברה, נמצאים היום במעל 40% מבתי הספר הממלכתיים במדינת ישראל. עכשיו זה בחירה, מה? זה בחירה שמנהל יכול לבחור אם להכניס את שערים, או לבחור אם להכניס ארגון אחר, מנהל בית ספר היום, מה? שערים לא ארגון שטח. לא משנה, כל ארגון אחר. בשורה התחתונה הם עושים רק 3% מימי התלמיד, רק 3% מימי התלמיד. בהתאם לכך התמיכה, עכשיו אני אגיד לך, שיש עוד שירות יהודי. התמיכה, רגע, התמיכה בשנת 2014, שהם עשו 3% מסך ימי התלמיד, הייתה 6% מסך התקציב. כלומר, התמיכה היא פי 2 מסך ימי התלמיד שמבוצעים בבתי הספר. עכשיו אני לא חשב, אני הסתכלתי על הנתון, זה מופיע באתר של משרד האוצר, לא צריך להיות גאון גדול ולא צריך להזמין פה חשבים כדי להוריד, אפשר להיכנס לאתר של משרד האוצר ולהוריד את הנתונים האלה. עכשיו, אם זה כל כך חשוב, וזה כל כך, ואני מסכים אם זה חשוב, אני חושב שלנהל בית ספר יהיה את הבחירה איזה גוף, כל עוד הוא נמצא באתר של משרד החינוך של תוכניות המאושרות,
איזה גוף להכניס לבית ספר ואיזה גוף לא להכניס. אם זה כזה או זה אחר, אני לא בודק בציציות של אף אחד ולא בכיסוי הראש של אף אחד. כל גוף שרוצה להיכנס מוזמן. בשורה התחתונה מנהלי בתי ספר בוחרים את זה. מבחירה, מתוך התוכניות. מה? מתוך הבחירה של מאגר התוכניות. איתי, כמו שאתה יודע, כמי שמייצג ארגונים, ואני רואה שבאת לפה כדי לעלות מתקפה, אני צר לי, כי אני חושבת שאנחנו צריכים לדבר דווקא באותו קול בעניין הזה. אני רואה שרק תפתח, אני חומר ראש, על מיילים ששלחתי. בהחלט, אנחנו מסתכלים היטב על מה המצב בקרב הארגונים, ואם יש שם תלות פוליטית, כמו שחשפנו בעבר לגבי גרעינים תורניים, למשל, שמתוקצבים על פי העדפה פוליטית מצד משרדים מסוימים, כך גם לגבי ארגוני היהדות. אנחנו מאמינים שכולם צריכים להיות מתוקצבים באופן שווה ושווה, זאת אמונתי האישית, זאת האידיאולוגיה שאני מגיעה ממנה, אני אומרת את זה כסתיו, לא כיושבת ראש הוועדה. זאת אמונתי. אני מקווה שגם אתה, כמי שמאמין בכך שצריך לדאוג שכל תלמיד בישראל יוכל לבחור את הזרם ביהדות שהוא... תלמיד בית ספר, על סמך קהילת ההורים. על סמך קהילת, בסדר גמור. השאלה פה היא האם במבחן של התמיכה יש הזדמנות שווה לכל הארגונים, והאם בסופו של דבר במבחן הסופי יש למנהל בית ספר את היכולת לבחור מבין הארגונים. אני אגיד לך יותר מזה. זאת אומרת, אני, מבחן התמיכה הקיים, כמו שאמרתי לך, יולי תמיר חתומה עליו. יש עליו העדפה לארגוני התחדשות יהודית במבחן התמיכה על פני ארגונים אורתודוקסיים. בסדר, מבחן התמיכה? מה העדפה הזאת מתבססת? בניקוד. בניקוד. יש ניקוד מועדה. יש טבלת ניקוד. יש שם העדפה. יותר מדי ארגונים שעברו את ועדת שנער, שוועדת שנער תפקידה היה לבדוק שיהדות כתרבות, כמו שדיברנו, יש להם תוספת ניקוד משמעותית. ארגון שיתאמר, יש להם תוספת ניקוד משמעותית. זאת אומרת, היום התקנה היא מפלה. לארגוני התחדשות יהודית, כי הם לא עושים פעילות, בתי הספר וקהילות ההורים מצביעים ברגליים. עורך הדין ריקי שפירא רוזנברג, אני במרכז הרפורמי לדת ומדינה. אני רוצה להגיד שברור שיש כאן הטיה לאורך שנים, שהיא נובעת מהדבר הפשוט. במשרד החינוך יש אגף לתרבות תורנית ויש אגף לתרבות חרדית, וברור שהאגפים האלה הם מקדמים תרבות אורתודוקסית. זה ברור, יהדות אורתודוקסית, תרבות תורנית אין לה פרשנות של תרבות תורנית פלוס. צריך להגיד את הדברים על השולחן, להגיד את האמת. כשהוקם האגף לתרבות תורנית, הוא נועד לתגבר תרבות תורנית מסוג מאוד מאוד מסוים. עכשיו, עד שלא יקום במשרד החינוך אגף לתרבות יהודית פלורליסטית, שום דבר לא ישתנה. אי אפשר לצפות מאגף לתרבות תורנית שכל הראש שלו הוא לקדם תרבות תורנית הלכתית. ככה הוא רואה את עצמו, הוא לא ישתנה. זה מהות האגף. לתת לאגף הזה, לתת לחלק את הכסף לארגונים יהודים פלורליסטיים, כמה שלא ננסח שם את התקנות וניתן נקודות, זה לא ישתנה, מכיוון שהראש הוא אנחנו רוצים לקדם זהות יהודית הלכתית בתוך בתי הספר. ולכן משרד החינוך, ברגע שהאגפים נראים ככה, הוא לא יכול להעמיד פנים. זה אגף שההוויה שלו היא מאוד מאוד ברורה. לבוא לאגף הזה, כשמגיעים ארגונים יהודים פלורליסטיים לאגף הזה ומבקשים כסף, זה כמו לבקש חסד, זה כמו לבקש פירורים. וזה דבר ש... חייבים לשנות אותו, ואני באמת קוראת פה מתוך הוועדה, עד שהדבר, יש פה, כבר שרואים על פניו את אגפי המשרד. אתם פניתם לשנות? כן, אנחנו פנינו באמת, אנחנו פנינו, צריך להגיד עוד באמת, כשעמדה התקנה הזו שדיברת עליה מ-2014, אמרנו לא יספיק, גם התקנה, כבר הבנו שגם התקנה מביאה למנוחה ולנחלה, כי משרד החינוך, ואני קוראת, באמת אני פונה אלייך כיושבת ראש הוועדה, לחשוב איך באמת מעוררים את הדבר הזה. זה לא יכול להיות שמדינת ישראל משלימה עם המצב שקיימים פה אגפים שהם מוטים במהותם, נותנים להם... תעביר לנו בבקשה את ההתכתבויות שקיבלנו. זה הדבר שישנה את המצב. היו פה עוד אנשים שרצו לדבר על זה? אני חושב שאנחנו קצת פחצנו על סעיף אחד של סל תרבות, כן? לא התנהג שום דיון, כי אני מבין שהמסלולים זה שמועות. אז קשה לקיים דיון על שמועות, ויש לי הרגשה שכל הדיון מהבוקר הוא... רק תגיד בבקשה פרוטוקול. אוקיי, שמי פיליפ רנצר, אני מייצג את ששת חברי היורים של סל תרבות, ואני עומד בראש סל תרבות בתחום של אמנות פלסטית. והתבשרנו... אתה עובד של המשרד. סליחה? אתה עובד למשרד? לא, אני עובד בהתנדבות שם. ואני, ממה שאנחנו שמענו וממה שדווחנו, ואני
כמו שאת אומרת, זה כנראה שמועה. המשרד מתכנן שלושה מסלולים, מסלול אדום, מסלול כחול, מסלול ירוק, שבעצם, אני חושב שמה שמהותי בשלושת המסלולים האלה, אני מניח שתגידי שזה רק שמועה, זה דווקא לא המסלול האדום. כי אני חושב שהמסלול האדום לא יקרה. זאת אומרת, הוא בוטה מדי, ואני בטוח שכל בר דעת יבין שאי אפשר לקיים במסלול כזה. אני חושב שהבעיה היא דווקא במסלול הכחול. ומה המסלול הכחול אומר? המסלול הכחול אומר שאומנם יש ועדות סל תרבות, אבל זאת בחירה, יש מסלול אחר שכל מיני אנשים, נגיד מנהלי מתנסים או מנהלי בתי ספר או ראשי יישובים, יחליטו בעצם מה ייכנס לסל במסלול הכחול. זאת אומרת, זה מסלול שעוקף מומחים במילים אחרות. המסלול הירוק הוא המסלול האקסקלוסיבי, שימשיך לעבוד במסגרת סל תרבות, והוא יפעל כמו שהוא פועל עד היום, על בסיס התנדבותי. דרך אגב, כל הוועדות הן ועדות התנדבותיות, הן ועדות של מומחים שנבחרו בדרך דמוקרטית ובקריטריונים של רוטציה, והם בעצם יחליטו ויקבעו מי נכנס לסל. המסלול הכחול הוא מדהים במיוחד, משום שבמילים אחרות מה הוא אומר? אני הייתי מציע שנחשוב ככה בצורה יותר חילונית אפילו ביחס לתרבות על סלים, ונחשוב על סל תרבות, סל תרופות. תארו לעצמכם שבסל תרופות ישבו היפוכונדרים, לא רופאים, לא אנשים שמומחים לתחום, יש להם זיקה לתחום, והם יחליטו איזה תרופה תיכנס לסל ואיזה לא תיכנס לסל. עכשיו, אני נמצא פה מכיוון שיש לי גם גאווה מקצועית, ואני מחזיק מעצמי מומחה, ואני יודע שתרבות ואמנות זה מקצוע פלואידי, וזה מקצוע שקשה למדוד אותו, והוא המקצוע, או הייתי אומר, הדיסציפלינות התרבותיות, הן בדרך כלל חשודות למפרע. מכיוון שהן נחשבו, בגלל שהן לא מדידות, אז הן אומרים, מי אתה שתגמע מה טוב או מה רע? אז אני אומר, אני התבקשתי לקבוע מה טוב ומה רע, או מה טוב ומה פחות טוב. אני לא רוצה להיות נגטיבי. ואני פה בשביל להגיד שאני חושב שכדאי לחשוב כמה פעמים לפני שמחליטים על כל מיני מסלולים עוקפים, מה המשמעות של זה, מכיוון שהמשמעות של זה בסופו של דבר, שסל תרבות שהוא בעצם יציר שנולד בעקבות הסגירה של אמנות לעם, הוא מפעל מפואר, והוא מפעל שמשרת את כל המגזרים. אני יכול להגיד בחוויה האישית, אני נכנסתי לתפקיד לפני חצי שנה, אחרי שהייתי חבר בוועדה במשך שש שנים. החלפתי את כל הוועדה מכיוון שחשבתי שחשוב מאוד שיהיה ייצוג לכל המגזרים, ושלא יהיה איזשהו מצב שהוועדה מאופיינת. אז היא מורכבת מערבים, והיא מורכבת מדתיים, והיא מורכבת מחילוניים, ויש שם ייצוג של, הייתי אומר, כל בתי הספר לאומנות, יושבים שם הנציגים שלהם. ואני חושב שהאצבע המשולשת שמוצעת כלפי ועדות מומחים כזאת, היא פשוט לא הוגנת, מכיוון שאנחנו באנו בעצם לתרום. ואנחנו אמרנו בצורה, היה לנו כמה ישיבות של יורי, ואמרנו, תשמעו, אם אתם לא רוצים את ההצעה שלנו, אז לא צריך. תאמר לי, מול מי אתם מתנהלים? טכנית, כשאתם, אתם כולכם עובדים בהתנדבות, מדובר בעשרות אנשים שיושבים. כן, בכל ועדה יש בממוצע, הייתי אומר, בין 20 ל-30 חברים וחברות. ואיך עובדת ההתנהלות מול המשרד? מול המשרד בעצם יש את רן שפירא שעומד בראש סל תרבות, ואני מניח שהוא עובד מול המשרד באופן ישיר. הוא גם דיווח לנו על המסלולים האלה. אז קיבלתם את הדיווח הזה מעובד המשרד, רן שפירא. כן. קיימנו 4 מפגשים בחודש האחרון, סביב הנושא הזה, ואני חייב להודות שאנחנו די תמימים מבחינת האסטרטגיות שלנו והיכולת הפוליטית שלנו, איך להתנהל מול מי. אנחנו מנסים לגשש כדי להבין האם יש אמת בעובדה המדהימה הזאת, וגם כאן קיוויתי שיחשף משהו שהוא לא רק שמועה. רגע, רן שפירא דיבר על שלושת המסלולים האלה? כן, בטח. גם על המסלול האדום? כן, כן. כלומר, עובד המשרד, רן שפירא? עובד המשרד, לא. אז מי עובד המשרד? מה זאת אומרת הוא לא עובד המשרד? הוא לא עובד משרד חינוך? לא. מה? אז עובד של מי הוא? חברה למתנסים. אוקיי.
אני לא כל כך מבין בה. תחת מרן שפירו עובד? חברה נכנסת. מי מפקח עליו? מי ממונה עליו מטעם המשרד? אנחנו לא ממונים על עובדים שהם לא עובדי משרד. מי אחראי לעבוד מולו מטעם המשרד? מי שעובד מולו מול המשרד זה היחידה לתוכניות משלימות למידה, מר חיים אלפרים. חיים אלפרים. כלומר, הוא מתקשר ישירות עם חיים אלפרים? תראות לעצמי שכן, זה מסגרת התפקיד. אני הבנתי שחיים אלפרים דיווח לו על התוכניות האלה של המסלולים. אני לא יודעת מה חיים אלפרים אמר לו. לא, אני מספר לך, כי את לא יודעת. כלומר, רן שפירא, רק שנבהיר את הדברים, סליחה, רן שפירא דיווח לכם. כן, על המגמה של שלושת המסלולים. אני אתרגם את הצחוק הזה, זה לא צחוק משמחה, זה צחוק מכעס. המסלול האדום מסמן בצורה אדומה, מן הסתם, יצירות אומנות שהן אסורות לצפייה. כלומר, אסורות לצפייה. מה זאת אומרת, למה? כי הן פוגעות ביסוד היהודי של מדינת ישראל. זה היה הנימוק שלו? אני לא זוכר. אני אומר, אני מספר לכם מה המסלולים האלה אומרים. המסלולים האלה אומרים, דרך אגב, האספירציה הזאת היא באה משי חירון, עד כמה שאני שמעתי על זה. אז רן שפירא, מה שאנחנו יודעים נכון להיום, שכוונה, ואני אומר את זה בדיוק בכוונה, מכיוון שלא היה פרסום שזה, יש שמועות שזה. הכוונה היא לייצר שלושה מסלולים. המסלול האדום מטיל וטו חד משמעי על יצירה כזו או אחרת שתיכנס לסל. המסלול הכחול, שאני אומר עוד פעם, האדום, אני לא מעלה על דעתי שזה יעבור, מכיוון שזה מעורר יותר מדי אסוציאציות. אז אני לא מאמין שמישהו שהוא בר דעת, ואני בטוח שאנשים הם ברי דעת במשרד החינוך, לא... כלומר, המטרה היא בעצם לדבר על המסלול האדום כסוג של עז, ולמעשה להעביר בשני המסלולים, שמה התוצאה של העברת של המסלולים האלה? התוצאה של המסלול הכחול, לפי דעתי, זה שכל מיני מאחרים ייכנסו למסגרת של הסל, אני יכול להגיד שהסל שלי הוא הסל הכי פחות אפקטיבי מכיוון שמדובר על אומנות פלסטית ואין שם גרוש, אבל המסלולים האחרים כמו תיאטרון, מחול ומוזיקה מסתובבים המון מפיקים והמון אנשים שרוצים לדחוף לסל את ההפקות שלהם ומן הסתם להרוויח כסף. מה יקרה לגופי המקצועיים של המשרד? שום דבר, הם לאט לאט ירמו. מכיוון שהמסלול הכחול היא אלטרנטיבה לא רעה לכל מיני מקופחים שלא עברו בעצם את הרמפה של אותם מומחים שמחליטים להכניס לסל או לא להכניס לסל. בגלל זה אני אומר שהמסלול הכחול הוא המסלול המדהיג, האדום הוא פשוט הזיה. פרובוקציה. תודה. שאלה, היה שמון, גם את רוצה לדבר על זה? לא, רק רציתי להגיד רן שפירא הוא באמת עובד החברה. מי את בבקשה? שמי חיה רשת. ואני בחברה המתנ"ס. אני ילדה מורה בסל ובהתפתחות שלו כל השנים, מ-83. ובאמת, מה שאני יודעת נכון להיום, וגם התעדכנתי הבוקר כדי להיות גם מדויקת ולהגיד, שהמשרד הוא באמת, באמת שוקל ועוד לא החליט. זה דווקא, אני צריך לשמח את כולנו. אין עוד עמדה קטגורית של סימן קריאה כרגע, אלא יש איזה אתה יודע מה, כל זמן שאפשר לכבד, בואו ננסה. אז אני גם נסה, בסדר? גם אני. עכשיו אני בניסיון שותף. אז הניסיון אומר כך, שהבוקר דיברתי עם חיים אלפרים, ממש הבוקר, שבאמת נמצא... שגם מוזמן לוועדה. מה? שגם מוזמן לוועדה. כן, אבל יש גם איזו השתלמות גדולה של הסל, והיו לו מחויבויות נוספות, ושאלתי אותו, חיים, אני הולכת לוועדה, אני מייצג את החברה, רן שפיר עובד החברה, אנחנו בעצם מיישמים מדיניות ואסטרטגיות של החברה, איפה עומד הדיון על מסלולים, הוא אמר לי, זה בהחלט, בהחלט לא סגור, אני אומר לך את זה בוודאות, אנחנו בשלב של בחינה, יכול להיות שגם הוועדה, למה שפיל פרנצר אומר עכשיו, שהוא גם אומן מכובד וגם אחד מראשי הוועדות, דווקא שהוחלפו בחצי שנה האחרונה ומייצג כל עכשווי, אומר, בואו נשקול את זה מחדש. נדמה לי שזה הסטטוס שנמצא היום, אלא אם כן המשרד יודע להגיד אחר. זה מהבוקר התעדכנתי. ידוע פורסמה הכחשה לדבר קיומם של המחשבות על המסלולים האלה לדעת. אני לא יודעת על הכחשה שפורסמה, כל מה שאנחנו אומרים... אפשר להוציא אותה שנייה מהאינטרנט. שנייה. אני, שוב, אני לא אחראית על פרסומים כאלה ואחרים, אני לא עובדת בדוברות המשרד. כל מה שאני אומרת הוא, כשמדובר על משהו שהמתווה שלו עדיין לא גובש, ולכן אין על מה לדווח. כשיהיה... אמרנו, יושקף ויידון. שר החינוך התחיש והעביר את ה... אני אחפש, אני אתפס מכל את ה...
לא היה ולא נברא. בבקשה, כן? ממש מהעמוד הפייסבוק שלו. דווקא טוב מאוד, אם לא היה ולא נברא, זה בסדר. כותב, תשתפו, כי לא תראו את התקשורת. אתר הארץ המציא איזו ידיעה תמוהה שבכוונתי לפסול אלפי יצירות לבתי הספר, הסברנו להם שזה 180 מעלות הפוך, דווקא היום הרפורמה היא תביא יותר יצירות, הם פשוט טעו, קורא, עשו מזה כותרת, וכולי וכולי וכולי. אז כנראה שלא הולך נשקל מסלול כזה? גברתי, מכיוון שזה בהתעדבות, אז אין לי מה להגיד מה נשקל, מכיוון שמדברים על מדיניות שמגובשת, אני לא יודעת מה נשקל ולא, כשיהיה... האם זאת המדיניות המתגבשת? אנחנו לא הולכים להגיד על המדיניות המתגבשת, מכיוון שהיא עוד לא גובשה. הודעתם של החברה המתנסים שהודיעה זה על ועדת המקצועיות. גברתי, כאשר המדיניות מתגבשת, כשהיא תסתיים להתגבש, אנחנו נשקיף את הכל. אין טעם להעביר דיוני ביניים. מדוע הודעתם על זה אז אם כבר לוועדות? אני לא יודעת מי יודע על הוועדות. אני לא יודעת מי יודע, ועל אחריות שמי יודעים. אז אולי רן שפירא יגיד, מי אמר לו לומר מה? אבל אנחנו המשרד, והנה אומרת הגברת... והנה אומרת הגברת רשף, שנאמר לה שהמדיניות טרם גובשה. יכול להיות, אני מוציאה איזה עמדה שאולי זה מה שקורה עכשיו, ואולי טוב שזה קורה, שיש שאולי המשרד שוקל מחדש. היה דיבור על זה, דיבור ותיק, או דיבור באמת שהתחיל בתקופה של שי פירון, באמת, ולא עוד דקה. על העניין הזה, לא, על השניים, על השלישי זה איזה תוספת שאני חושבת שיש לה איזה פרשנות אחרת, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי. אבל בין המסלול הכחול לבין המסלול הירוק, היה דיון כבר קודם על האפשרות של הפלורליזם של בתי הספר לקבל החלטות מבלי לעבור את המערכת המקצועית. כמובן שגם לנו היה מה להגיד על זה, גם לראשי הוועדות וגם לחלק מבתי הספר. ואמר לי חיים הבוקר, זה בדיון מחודש. אז אני בעמדה הזאת יכולה לייצג אותה ולהגיד שנאמר לי על ידי הפקיד הבכיר, הולד, אנחנו בהולד מסוים. אז בואו נקבל את זה. אוקיי, יש פה עוד אנשים שרוצים להגיד כשסוגרת את הדיון? אני אשמח לומר... ומי שיש שם? אני אריה לוי מהמשמר החברתי. אני רציתי רק לעדכן את הוועדה שהייתי בדיון בנושא ספר האזרחות בוועדת חינוך לפני כשבועיים שלושה. היו נציגי משרד החינוך המקצועיים ולא מהייעוץ המשפטי. התשובות שהוועדה קיבלה הם היו בערך אותו דבר של... לא יודעים, לא ברור, נבדוק. והדבר הנוסף, גברת אורית שטרוק, שהייתה חברת כנסת של הבית היהודי, ישבה בדיון, עכשיו היא לא חברת כנסת, היא אמרה לקראת סוף הדיון, השמאל שלט בעניינים הרבה שנים, הם כתבו את הספרים, הילדים שלנו נאלצו ללמוד את זה ומאוד כעסנו, עכשיו אנחנו מנהלים את העניינים ואנחנו נכתוב מה שאנחנו רוצים. האם משרד החינוך מסכים מהעמדה הזאת? אנחנו יכולים רק לייצג את העמדה של משרד החינוך, לא עמדה של אנשים אחרים. זה לא עמדה של שר החינוך? לא, סליחה, זאת הייתה השאלה שלנו, זה פתאום כבר על שומה. זה גודלת, פורום ועדי ההורים היישוביים, כאדם. אני חושב שקודם כל הדיון באמת הוא תיאורטי ועוסק רק במה שפורסם בתקשורת, שאין לנו שום דבר ביד. אבל כמי שתפיסת עולמו מעוגנת בעמותות דמוקרטיות, לא נראה לי שראוי שבגלל צירוף מקרים כזה או אחר פוליטי, אני מדבר, הרכב פוליטי, ושיטת ממשל קואליציונית שיוצרת מצב שבו עמדה שפלג כזה או אחר של העם מנסה להכתיב לרוב המסיבי של האזרחים מה ילמד או את תפיסת עולמו ולהנחיל לכולם, לכל הילדים, בעצם תפיסת עולם מאוד מאוד ספציפית. אני רוצה להזכיר, יש במדינת ישראל יהודים שרובם חילוניים גם אם מסורתיים, יש את אנשי הממד, הממלכתי דתי, כמובן החרדי, המוסלמים, הצ'רקסים, הדרוזים, דרך אגב, כולם נמצאים אצלנו בפורום, שלא יהיה הבנות. אבל תפיסת עולם שמהותה הדמוקרטיה והנחלתה לכל תושבי מדינת ישראל לא יכולה להיות בפריזמה או מזווית ראייה מאוד מאוד ספציפית, אלא צריכה להיות פלורליסטית עד כמה שאפשר. אני חושב שלא ראוי שדעת הרוב תירמס בעצם ותזכה להתעלמות. ספר שעוסק בתפיסת הדמוקרטיה באשר היא, שהיא ערך עליון במדינה, חייב שיהיה כתוב ומאושר על ידי ועדה שתייצג או תיתן ייצוג הולם לכל שכבות האוכלוסייה והרכבים שלה.
אתם יודעים, אם לא בהתאם לגודלם היחסי, אז לפחות ייתן ייצוג מכובד לאוכלוסיות השונות במדינה, כולל דרך אגב לייצוג לציבור הדתי הזרמיו השונים. וכאן אני חוזר בעצם לנקודת המוצא, שאני חושב שעברה כאן כחוט השני בעצם בכל הדיון. שקיפות ואור השמש זה התרופה הטובה ביותר שאנחנו מכירים בדמוקרטיה, שמונעת לא רק שחיתות או הטיה כזאת או אחרת, אלא פשוט מחזק את הדמוקרטיה. כששמים את הדברים על השולחן וכולם יכולים לשפוט באמצעות לכלים שעומדים לרשותם את האמיתות, זה רק יחזק אותנו ולא יחליש אותנו. כן, השאלה היא רק אם אתה מדבר על דמוקרטיה שמדינת ישראל הוקמה על פיה, או על הדמוקרטיה כפי שהיא היום כתובה בספר הלימוד באזרחות. זה בדיוק הבעיה. תודה. יש... כן, אני אשמח לומר שתי מילים, שמי אסנת ציברון, ואני רוצה להתייחס כאן לכל הדברים. מטעם מי? אני כותבת פרק זכויות אדם של הספר שסירה את חתימתה, כיוון שבסופו של דבר אי אפשר היה... לא יכולתי לאשר אותו. קראו כאן פשוט כמה דברים, ואני רוצה להתייחס למה שקרה כאן במשרד. מפמרת אזרחות ענתה לשאלות למורים בנושא של דברים שהם נמצאים במכוון, אוקיי? אחת השאלות הייתה, האם הפרדת רשויות היא לא עיקרון? ואומרת מפמרת, לא, הפרדת רשויות היא לא עיקרון, זה אומנם מתקבל במבחן, אבל הוא שהפרדת רשויות היא לא עיקרון. אני חושבת שמה שקיבלנו כאן זה הדגמה מלאה, זה תרגום מעשי של הפרדת רשויות זה לא עיקרון. יש הפרדת רשויות. ממשלה? כנסת? אין קשר. אוקיי? אז זה הדבר ראשון. דבר שני, לגבי ספר לימוד שמאושר, ואחר כך יכול להישאר חמש שנים, חייב להישאר חמש שנים על המדף. לא, היה כבר תקדים באזרחות, אושר ספר הלימוד יוצאים לדרך אזרחית, אחרי שהוא כבר יצא למדפים, אחרי שבתי ספר כבר קנו אותו, החליטו אותם אנשים שהיום הם או בני דמותם שאחראים על כתיבת הספר, על עריכת הספר, כי הכותבים עצמם הם באמת, זאת אומרת, הוזכר כאן שהכותבים היו נתונים תחת מחצים כאלה ואחרים. מי שאחראי על הוצאה, הוצאה נשלחה למעריכים, ביקשו ממני לקצר כיוון שהגיעו למסקנה של הספר ארוך מדי, ביקשתי לקבל את הגרסה שנשלחה למעריכים, ואז חשקו עיניי, אוקיי? הפרק של עצמו הוא כתוב, אבל מספיק בין השורות, זאת אומרת, אחד הדברים הבעייתיים בספר, במה שאנחנו מקבלים, זה שבין השורות מוכנס הפן הפורמלי, הפרוצדורלי של הדמוקרטיה, כשאם את לוקחת את מכוון המושגים הזה, את לא מוצאת לא את הרעיון הדמוקרטי, לא את הדמוקרטיה במובן המהותי שלה, המילה מהותי לא מופיעה בכלל במכוון הזה, אוקיי? ודבר נוסף, ואם כבר אנחנו מדברים על המכוון, ודיברנו על כך שהם לקחו על עצמם ממש את תפקיד הגוף המכונן, זה שבמכוון כתוב לנו כאן, יש לנו כאן משפט מאוד, אוקיי? בהיותה מדינת לאום יהודית, הדמוקרטיה הישראלית, נותנת מקום משמעותי לתפיסה הרפובליקנית. אין, עד כמה שאני יודעת, אין שום מסמך, אין שום החלטה, אין שום אמירה שמתייחסת לדברים. ואני חייבת להתייחס לחברים הערבים. הספר הזה הוא ספר הלימוד היחידי שאיתו הם יכולים, שאותו הם יכולים ללמוד. איך יכול להיות בכלל שמשרד חינוך שמאשר ספרים בתוכנית לימודים שהיא תוכנית משותפת לכלל האזרחים, יאשר בכלל להוציא ספרים שאינם מתורגמים לערבית? כי המשרד מאשר להוציא ספרים ללא תרגום, שזו תוכנית משותפת. נכון? שזו תוכנית משותפת. אוקיי? ולגבי, אני חוזרת למה שהתחלתי עם התקדים. אוקיי, היה תקדים של פסילת ספר אחרי הוצאתו, אז בבקשה. אם מתעקשים להוציא את הספר עכשיו לפני שהוא עובר באמת את הדיון, לזכור שהיה תקדים. כלומר, אבל רק שאני אבין, את הספר שאת ראית אותו בעבודה, היה... לא ראיתי אותו בעבודה, רק הפרק שלי. לא יכולתי, גם לא הייתה לי אפשרות לקבל לקריאה פרקים נוספים. אתם מכירים את הסיפור של הספר, שהיו הרבה כותבים וכן הלאה. לא הייתה עבודה שבה יכולתי לראות באמת את הכל, אבל יש
שמונה פרקים שפורסמו ויצאו כבר, הם נקראים פרקים ניסויים, אבל הם נמצאים כבר בשטח. והשמונה פרקים האלה מכילים בדיוק את אותן תקלות ובעיות שאני מדברת עליהן עכשיו. בין השורות נכנס הנושא הרפובליקני, מאוד חזק, והנושא של דמוקרטיה פורמלית, של הכרעת רוב שהיא, יש רוב אחד והוא תמיד קובע, כל הדברים האלה נמצאים. שאלה נוספת, מבחינת תהליכים, שנייה, בוא תצטרף לשולחן, בבקשה. אני רק רציתי... בכל זאת, תצטרף לשולחן, זה יותר מקובל. רק שאלה נוספת לגבי תהליכים, האם זה ייתכן שבאמת הוגשה, כי אני רוצה ליישב פה את הסתירות, שהעורך הלשוני ראה טיוטה שהיא לא טיוטה סופית, ושאותה טיוטה, שבמהלך ארבעה חודשים האחרונים כבר הספיקו לעדכן טיוטה בסיפור הזה של ערבי ישראל, זה לשנות את הטיוטה מבחינת תהליכים, מבחינת הדבר שהוא נשמע הגיוני? בעיניי לא הגיוני שבטיוטה בכלל ימצאו הדברים האלה. אז ברגע שהדברים האלה נמצאים בטיוטה, זה כבר מצביע על הלך רוח או על מגמה. זמני עבודה הספר. חמש שנים הרי הספר הזה התברבר והתברבר, אני לא יכולה לומר לך. העובדה היא ש... אבל שוב, עצם העובדה שזה נמצא בכלל בטיוטה, שמישהו העלה את זה בכתב, שזה עבר הרחוק. אני מתייחסת לתהליך. אני בכוונה מתייחסת לתהליך, לא לתוכן. אני מאוד הייתי רוצה להתייחס לתוכן, אבל אנחנו פה עוסקים בשקיפות של התהליכים. ואני מנסה פשוט להבין, כשמחליטים לך לכתוב ספר כזה, מחליטים לעדכן ספר כזה, מציבים לוח זמנים, בתוך כמה זמן אנחנו רוצים לעדכן אותו, מי הנפשות הפועלות, מי הולך לקבל ומתי. הרי את כאשת מקצוע, אני מניחה שאת רוצה לארגן לעצמך את הלוז ולדעת מתי, כמה זמן שלך לעבוד. גם בפיקוח על הוראת האזרחות שהייתי חברה בו, עם הדריכה, עבדנו על זה, בוודאי, זאת אומרת, היה... אז היה לוח זמנים? היה לוח זמנים. ומה קרה שם? מה שקרה זה... עד כמה שידוע לי, היו גם בעיות של תקציב. אני, האמת היא שאני את הפרק שלי כתבתי די בהתנדבות, זאת אומרת, אני חושבת שום חוזה ושום דבר. אבל אני יודעת שאנשים שעבדו, שכתבו... אגב, אני נפלמת מכמות אנשים שעובדים לטובת חינוך הישראלי בהתנדבות מלאה. מדובר בחינוך, חינוך יותר לכולנו. אבל אנשים שכן, אנשים שכן... איזה מוחות מדהימים אפשר לגייס לתהליך של כתיבת ספרי לימוד. כי אנשים כל כך רוצים להתגייס למשימה הזאת, לטובת החברה הישראלית. את לא יכולה לכתוב פרק הזכויות האדם. רק אם יש משדולים. אפשר שאלה אותו. אתה מוכנה לשלם משהו זה. רגע, רק רצית לסיים את דבריים, סליחה. מה שאני אומרת זה שידוע לי על כותבים שכן עבדו עם חוזה, ולפחות בשנה שנתיים הראשונות היו הרבה עיכובים בשל תשלומים. זאת אומרת, המשרד חיכה גם עם התשלומים. את זה אני אומרת באמת, רק משמועה, אין לי הוכחה ביד לדברים האלה, אבל אם שאלת לגבי התנהלות ולמה דברים, אז חלק מהעניין היה גם העניין של התקציב. אבל אני לא חושבת שהוא המשמעותי. יותר מזה, זה באמת ההתנהלות של... תוך כדי הכתיבה היו אנשים מטעם המשרד שדיברו על תוכן, שפנו עלייך בבקשות, בבקשות לא עושים. האמת היא שזו בעיה נוספת, שעל פניו נראית לי בעיה שיושב ראש ועדת מקצוע בכלל מעורב בכתיבת ספר הלימוד. אני לא חושבת שזה תפקידו, אבל אני לא יודעת לומר. שוב, אני לא... מה עם עדת המעורבות? מוחלטת. פרופסור אשר כהן, אני אומרת את זה בצורה גלויה, חמש שנים מלווה את הספר הזה, כותב את הספר הזה, יחד עם אביעד בקשי, היועץ המדעי היחיד, שהוא משפטן ולא איש מדע המדינה. הבקשות שלנו להכניס איש מדע המדינה סורבו, למרות שיש הבטחות מכאן עד הודעה החדשה. לא היו יועצים ליברליים, לא היו כותבים ליברליים. אלה שכבר כתבו נאלצו לראות עיוות מוחלט של החומר שלהם ונאלצו להסיר חתימה. מי שכתב את זה זה ארבעה אנשים במשרד החינוך, כולם בעלי אותה אידיאולוגיה. אנחנו מכירים אותם, אנחנו מדברים איתם כבר חמש שנים. אז כלומר, בתחילת הדרך כמה אנשים ישבו שם? כמה שהם עבדו על הספר הזה? הרבה. חלק הסירו חתימה, חלק סירבו, חלק הרבה. כמה פרשו מהעבודה על הספר הזה לא פרשו? התפרידי בין הדברים הפורמליים, כשכותבים השלטון, החוק לא צריך... כשמדברים על ערכים, על דמוקרטיה פורמלית, שם שלושה אנשים שכתבו את הפרקים האלה פרשו, ומי כתב במקומם? מי? בקשי, אביעד בקשי. היועץ המדעי. האם זה נכון, משרד החינוך? סליחה? האם זה נכון הדברים שנאמרים פה? מי יודע במשרד החינוך אם יש לנו תשובה? אני מתארת עצמי שהיחידה מקצועית. אילה, אפשר בבקשה תשובה גם לשאלה הזאת? שאלה, באמת שאלה על היועץ המשפטי, כי אנחנו כנראה נצטרך לנהל את השיחה הזאת גם בהמשך.
משרד החינוך עומד לפרסם מינויים חדשים לוועדת המקצוע החדשה. האם הוא מחויב לקריטריונים של נהלים של משרד החינוך? כי אמרת לספר, אין נהלים, כי זה של המשרד. אבל יש נהלים שקיבלתי מהמזכירות הפדגוגית, שמחייבים את המשרד במינוי ועדה חדשה למגוון מהגישות השונות, מגזרים שונים ואיכות. האם המשרד מחויב לזה? כי עד עכשיו מדברים על שקיפות, חוסר שקיפות מוחלט. זה תהליך שנמשך כבר כמעט 4 חודשים. אנחנו יודעים שאפילו ממלאת מקום יושב ראש המזכירות הפדגוגית הסירה את ידיה. האדם השלישי בחשיבותו במשרד, הרביעי, הסיר את אחריותו מהדיון בזה, כי זה כבר לא תלוי בה. אז במי זה תלוי? מי קובע מי יהיה בוועדת המקצוע החדשה? ולמה השאלה הזאת חיונית? מכיוון שהוועדה אמורה לכתוב את תוכנית הלימודים החדשה. ולפי כל התהליכים שאנחנו רואים ב5 שנים האחרונות, ישנה הכרעה כבר מה יהיה בתוכנית הלימודים החדשה. רוצים להביא לכיוון של מדינת לאום אתנית, רק אנשים שתומכים בתפיסה הזאת, וארבעה אנשים שכתבו גם בספר וגם את המושגות, הם המומחים בנושא של חוק הלאום במדינת הלאום האתנית. הכוונה היא, לפי מיטב ידיעתנו, והם אומרים את זה בצורה גלויה, עכשיו תורנו לשלוט, עכשיו תורנו להשפיע. אומר לנו את זה גם יושב ראש ועדת המקצוע. איפה זה נאמר? הוא אמר את זה בפורום בכנס שעשינו במכון הישראלי לדמוקרטיה. הוא אמר פרוטוקול? הוא אמר את זה, כן, אפשר לראות את הסרטון. הוא אמר את זה גם במפגש שקיימנו, מפגש מקצועי של הפורום האקדמי מולו. מי אמר את זה? יושב ראש ועדת המקצוע, אסף מלאך. הוא אומר במפורש, אנחנו לא רוצים לדבר על דמוקרטיה פורמלית, אנחנו לא רוצים לדבר על אמנה מהותית, סליחה, רק פורמלית. לא נדבר על אמנה חברתית, ולא נדבר על זכויות פרטיות, ולא נדבר על זכויות קבוצתיות של המיעוטים וכו'. החשיבות של ועדת המקצוע היא בכך שהיא תקבע את תוכנית הלימודים החדשה, ומהרגע הזה ייפסלו כל הספרים שאינם מתאימים לתוכנית הלימודים החדשה. הערבים יישארו עם ספר אחד, שהוא הספר הנוכחי, כי אפשר יהיה לשנות אותו, ואני רק מנסה לומר את הדבר הבא. ההתנגדות שאת רואה כאן מסביב, ומשרד החינוך רואה כבר באמת 5 שנים, תוביל את המשרד לפיצול נוסף של זרמים, לספרים אלטרנטיביים, כי את לא מעלה לדעת שכשיושב כאן יושב ראש ועד הורים, ואומר לך, אנחנו לא יכולים ללמד את הילדים שלנו, אני לא אקריא לכם אפילו את מועצת התלמידים הארצית מה היא כותבת, מורי המורים לאזרחות מה היא כותבת, כל המכתבים האלה נמצאים אצל השר, הוא מסרב להתייחס אליהם. אנחנו לא נלמד ולא נלמד... אבל הוא שלח כאן איזו הודעה, אני אפילו לא מכירה אותה, כי זה עוד מהדברים האלה. פעם ראשונה ששולח הודעה בוטה וברורה לחלוטין. שאני אקריא מה הוא כותב? זה פעם ראשונה שבאמת הוא מתבטא בצורה נחרצת. יושב ראש... שאני מכיר. מועצת תלמידים רוצה. עוד שנייה אחת, אני אמצא רק את הזה ואני כבר אקריא לכם. בינתיים... אני מקריאה. יושב ראש מועצת תלמידים והנוער הארצית, אליאב בטיטו, גרשיים. הנוער בישראל לא רואה בעין יפה את דריסת הרגל הגסה של גורמים פוליטיים ובעלי אינטרס במערכת החינוך. כל ניסיון לעבר את עיני הנוער או להטות את דעתו בצורה שאינה אובייקטיבית, יתעכב בתגובה ברורה. לא ניתן לגורמים זרים לפגוע בהחלטות הפדגוגיות ובהשכלה של תלמידי ישראל. אנו מאמינים כי החלטות פדגוגיות צריכות להתקבל על ידי מועצה חינוכית נטולת אינטרסים ולא על ידי דרגים פוליטיים. החשאיות והמסתוריות הרבה סביב כתיבת הספר צריכה להדליק נורות עזרה בקרב כל איש ואישה בישראל. אנו מקווים לגלות כי עננת החשדות סביב הספר הייתה אפיזודה קיצונית רחוקה מן המציאות, וספר האזרחות החדש מתון ומתאים לכל תלמיד ותלמידה במדינת ישראל. תודה. כל מסמך שהוקרא או הוגש לוועדה, בבקשה עליהם, יש פה אלמנטים של פרטיות, אני מבקשת להעביר לוועדה. אנחנו מעלים את הכל לאתר, וגם שבאמת כל נוכחים יכירו את עניין הזה, רצית לומר משהו? אני, לסיום אני רוצה לסיים עם הערה ובקשה. כדי להמחיש איזה תפיסה של דמוקרטיה ישנה על בי המחוון וכנראה גם על בי הספר שעתיד לצאת, אז ועדה זו למשל, היא קמה בחטא על בי מי שכתב את המחוון, כי זכות הציבור לדעת וחופש המידע, שהן זכויות יסוד, שכל הזמן במשך שנים לימדנו איתן, הן לא נכנסו למכוון, כלומר משמעות הדבר, שלא תהיה שאלה בבחינת הבגרות על שהתשובה עליה תהיה זכות הציבור לדעת או חופש המידע. אז ואנחנו כנראה אנחנו לא רק מדברים על מה שהולך להיות, אלא מדברים על מה שבעצם כן קורה ובעצם בחדר הזה, וזו החשיבות של ההערה הזו. ואם כבר הגעתי לכאן, וכיוון שאני מאמין באמת שאור השמש הוא חומר החיטוי הטוב ביותר, אני אשמח מאוד אם כבודך יורה למשרד החינוך לפרסם לאלתר את הנתון של מספר ממוצע
הציונים בבגרות ב-2015, לפי בילוח מגזרי, ושזה יהיה נוהג, כלומר, זה לא אמור להיות, אנחנו, זה יותר קרוב למשרד ביטחון מאשר באמת משרד חינוך. אני לא מבין למה צריך להסתיר נתונים כאלה, וכולל, אולי זו בנייה חמישית או שישית לנציגי המשרד, ואני עדיין ללא תשובה. אז אם כבר הגעתי לגן, אני אשמח שמתוך מכלול השאלות ומצבור השאלות, הרבות, אז שזה גם יפה. אם אתם מתייחסים לזה למשרד החינוך כמשרד הביטחון, לפחות הם לקחו משהו אחד ממורשת בן גוריון ורבין. אפשר לפנות ל-NSA שיעבירו דיווחים מתפרסים, מה התוצאות שלהם? אני רוצה לומר כמה דברים, ואנחנו באמת עם זה נסיים. קודם כל, בדרך כלל המוטו שעל פיו הוקמה ועדת השקיפות, הוא שאיפה שאין שקיפות, יש שחיתות. ואני אוסיף בעקבות הדיון הזה עוד דבר נוסף למוטו הזה, וזה שאיפה שאין שקיפות, אין דמוקרטיה. וכדי שיוכל להתקיים שיח ציבורי שהוא כל כך הכרחי היום בחברה הישראלית, אנחנו חייבים להכיר את הנתונים, ולציבור הישראלי מגיע לדעת מה באמת קורה, מה הן באמת התוכניות של משרד החינוך, מה הוא באמת החזון של שר החינוך, יכול להיות שאנחנו נסכים עם החזון הזה, יכול להיות שלא, מגיע לציבור לדעת. זה השיח הציבורי שמאפשר לדמוקרטיה להתקיים, וזה לפני ומעל כל הנושאים האחרים שעסקנו בהם היום. העובדה, והוועדה רואה זאת בחומרה רבה, שמשרד החינוך בחר לשלוח לפה נציגים שלא מכירים את התשובות לשאלות שאנחנו הפנינו עליכם מראש ובכתב. העובדה שהגיעו פה נציגים שלא יכולים לענות לנו, הוא זלזול בוטה בתפקידה של הכנסת, וזלזול בוטה, אגב, אני מקווה שזה מופיע בספר האזרחות. זה גם מאוד לא הוגן כלפיהם, בפי דעתי. אני מרגיש נבוך בשמם. בוודאי שזה לא הוגן כלפיהם. ואני, לו הייתי עובדת המשרד, הייתי גם מבקרת אותו על כך, כי לא ייתכן שאתם תשלחו לכאן כדי לעמוד מול חבורה שלמה של אנשים שמפנה אליכם שאלות מאוד מאוד ברורות ולא תוכלו להשיב עליהן, ומה שגורם למבוכה רבה לוועדה, אני מקווה מאוד שבספרי האזרחות נלמד תפקידה של הכנסת, כגוף שמפקח על עבודת הממשלה, ועל כן הכנסת ראויה לקבל את המידע ואת התשובות לשאלות האלה, ותשובות כמו אנחנו לא חייבים לכם הסבר, או ששמענו משר החינוך, הוא הפנה את התשובות האלה לכתבים, והוא הפנה אותם גם לחברי כנסת בסופו של דבר, אנחנו לא, אנחנו נעביר את הנתונים כשהספר יתפרסם, נחכה, זה כבר מפורסם, אין, לא עובד ולא קביל. כדי שאנחנו נוכל לקיים פה דיון, אנחנו צריכים לקבל את המידע, ואחר כך כל ההתבחינות וההתמרמרות שאנחנו שומעים מצד אנשים בתוך המשרד, על זה שלמה אבל כולם כל כך צועקים, הרי לא קראתם את הטיוטה, ובכן בוודאי שלא קראנו את הטיוטה, אתם מסרבים להעביר אותה. מסיבות שהן פשוט, באמת שלא ניתן להבין אותה. המושגים שלנו נמצאים על השולחן במושגות. הדבר הראשון שאנחנו מבקשים פה, בבקשת הוועדה, היא לפרסם את הטיוטה הזאת באופן מיידי לעיון הציבור, כמובן. הדבר השני הוא לפרסם את הפרוטוקולים מהישיבות שנוגעות לטיוטת הספר הזאת, מהישיבות שנוגעות לרפורמה בסל התרבות, מדובר בישיבות שהתקיימו בתוך המשרד, ישיבות רשמיות, אני רוצה להבין אותן, ומאלה שנוגעות לקריטריונים לגבי תקצוב של ארגונים. אני מבקשת גם לקבל את כל חוות הדעת המקצועיות שנכתבו בעניין, אני מניחה שאם עולה רפורמה כזאת בסל התרבות, יש איזושהי חוות דעת מקצועית, שאומרת האם הרפורמה הזאת טובה או לא טובה, בבקשה תפנו גם אותם לעיון הוועדה. את הנתונים המלאים של התקצוב, דיברנו על 16 מיליון שקלים שהועברו מפה לשם, כך תיארת את זה, אנחנו רוצים להבין מהו השם הזה. לא 16 מיליון, 8 מיליון, כי 8 מיליון של 2016 עדיין נמצאים במקום. לאיפה הועברו ה-2015? ולאיפה הועברו, או מה התכנון שלכם לגבי התקנה הזאת, כמו גם תגובה רשמית למה קרה מדוע התקנה הזו הוקפאה ולא קרה את הדבר במשך 10 חודשים, והאם זו הקפאה לצמיתות והיא בעצם מבוטלת, ואם כן לאיפה הדברים האלה עוברים. אני מחזקת את הבקשה לפרסם את הציונים באזרחות בשנת 2015 לפי חלוקה מגזרית, כדי שנבין מה קרה שם בציבור הערבי. אני מבקשת מכם לקבל את העלות של הדפסת הספר. כמה אנחנו הולכים לשלם על זה שאתם מדפיסים ספר שככל הנראה בהרבה בתי ספר לא יוכלו להשתמש בו. כמו גם להבין את כל ההתנהלות מול הוועדות המקצועיות לגבי סל התרבות, מידע שנמסר, אתם אומרים לא, אתם אומרים כן, בבקשה. מי הוא העורך הלשוני הסופי של הספר הזה? מי הם בעלי התפקידים הסופיים בספר הזה? מי הם הכותבים האחרונים בספר האזרחות?
למי ראה את העותק הסופי ובאיזה תאריכים נשלחו העותקים האחרונים. ואני אגיד למה אני מגישה, זה נשמע קצת כמו קטנוניות, אבל זו ממש לא קטנוניות. הניסיון להבין את הפרטים הוא כדי שנוכל לגלות את האמת. נמסרות פה עדויות וסיפורים סותרים לחלוטין אחד של השני. מצד אותו משרד, ומטעם אנשים שעבדו בשביל אותו משרד. ומשרד החינוך, שהוא משרד שצריך להוות דוגמה לכל התלמידים בישראל, ויושבים איתנו אגב בדיון הזה גם תלמידים באזרחות שהגיעו להזין לו, ואני חושבת שזה באמת, אני מקווה שזה היה שיעור אזרחות מועיל בשבילכם. מכל הבחינות, כן. ערבים ויהודים. ואתם צריכים לעבוד, וגם סטודנטים לאזרחות. ומאיפה אתם? מכללת אורנים. שלום. והמשרד הזה הוא ממון על כל התלמידים האלה, בלי קשר לזרם היהודי או הלא יהודי שמגיעים מתוכו, בלי קשר לדת, למוצא, למעמד, למיקום גיאוגרפי. ואתם צריכים להתנהג ככאלה, זאת השליחות שלכם, וגם לעבוד דוגמה באופן ההתנהלות שלכם. אני רוצה להבין מהם הקריטריונים למינויים, ועל פי מה מתקבלים למינויים. אני רוצה להבין מה הם הנהלים. אמרת שאין נהלים לגבי ספר של המשרד, בכל זאת, מה כתוב, מה ההוראות, לפי מה כותבים את הספר עם הנהלים. מה הם לוחות הזמנים שאתם עובדים לפיהם. וגם כמה אנשים עובדים שם בהתנדבות וכמה באמת מקבלים שכר, ומי מקבל את השכר ומי עובדים בהתנדבות. ואם יהיו לנו שאלות נוספות, אנחנו גם נפנה אותם אליהם. תודה רבה לכולכם ותודה רבה לכל המוזמנים לדיון מרתק. תודה רבה.